ניסיון לחדור בעד ערפל סמיך של הסתרה, זיופים ומחלוקות. להיכן נעלמו הכוזרים? האם אנו, לפחות חלק מן האשכנזים ואחת מעדות המזרח, האם אנו יוצאי חלציהם של הכוזרים ההם? למור, לא משתתפי מעמד הר סיני היו אבותינו, אלא שבטי נוודים מערבות הצפון? הרבנים הסתייגו מתמיד מן הכוזרים. חשדו שמא החזיקו יהדות בערבון מוגבל. מנהיגים ערביים מטיחים בנו עד היום שאין לנו זכות כלשהי לארץ ישראל, הועילו מוצאנו משם, מן הכוזרים. והרוסים עשו הכל להחנקת זכרה של הקיסרות היהודית על אדמתם. הנה איפה הפרק הראשון במסע בעקבות מי שדמם אולי זורם בנו. בחטף, כאילו משום מקום, רכבו אל בימת ההיסטוריה שבטי נוודים טורקיים שבחרו על תורה ובבת אחת נעלמו. מעולם לא הייתה ממלכה יהודית כה גדולה. אימפריה רחבת ידיים מגבול אסיה ועד עומק מזרח אירופה, ובראשה מלכים כמו יוסף, עובדיה, חנוכה, ומצביעים שהיכו בערבים, ביוונים, ברוסים, פסח, סבריאל ורב חשמונאי. ממלכת קזריה. הכוזרים עצמם ספרו כי בני שבט שמעון הם, שגלו מן הארץ ראשונים. אבל לא התביישו להודות כי אינם בטוחים בזה כלל. הם כוננו מעצמה שחלשה על עמים רבים בעזרת צבא פרשים ורשת של מבצרים שהגנו על דרכי המסחר לאורך הנהרות. בנו בתי כנסת ולמדו תורה ומשנה. אלף שנים חלפו מאז, ועלילת הכוזרים עודנה מרצדת על הגבול שבין זיכרון לאגדה. ופולמוס מריר שלא יבוא על פתרונו. האומנם יהודים היו, ואם כן, האם נשמר בנו הד רחוק מן התפארת ההיא שעבדה? האם חי על הכרמל יוצא חלציו של אחרון הקיסרים הגרים שמשלו בערבה? ומי הוא? מי הוא המפיץ עכשיו כרוזים בירושלים? כל האשכנזים הם כוזרים. שבועות ארוכים סובב צוות הטלוויזיה הישראלית במרחבים שנחשבו אז מעבר להרי חושך, ארץ גוג ומגוג המסתורי, והחיפוש אחר שרידי הכוזרים, היהודים האדומים שעל שפת הסבתיון. נוסע אל קזר. על סופם כתב פושקין. Как ныне сбирается вещи Олег отмстить неразумным хазарам. Их села и нивы за буйный набег обрек он мечам и пожарам. Сдружились... Мильдут нафальти бешви акузарим. Мате озен ла труот архокот шел гдуде арохвим. Кимат дибук шел сакранут. 30 шана халамти лагия хена лагаат бафантазия. יצאנו לדרך בקרי. עד היום קרוי חצי האי בכמה לשונות גזריה. קרים היה בשולי הממלכה, אבל דווקא בו השתמרו בני עדת הקראים, היחידים הטוענים בפה מלא כי הם ממשיכי הכוזרים. הקראים, כידוע, עזבו עוד בימים רחוקים את היהדות. לפני 150 שנה עבר בדרך הזו הקראי אברהם פירקוביץ', נחוש באמונתו שדווקא הקראים, ולא יהודים כמונו, הם שגיירו את הכוזרים והתערבו בהם. קדמוני הקראים בזו לכוזרים, ממזרים כינו אותם, פירקוביץ' להפך, הוא בחר בהם לאבותיו. זו הייתה העיר הקראית הגדולה, שכבר לא קיימת, כבר עשרות שנים לא. גם הבית שלו היה פה. ושם המקום, צ'ופות קלה, זה מבצר היהודים, עיר היהודים. שוטה הכפר התנדב להוביל במעלה התל.
שם למעלה, טען פירקוביץ', מצא את קברו של הרב האגדי, שהמסורת מקדשת כמי שהצליח בחריפות שכלו להטות את ליבו של המלך הכוזרי אל היהדות. אז, בשנת 740 לספירה. אותו חבר שרבי יהודה הלוי ניסה אחר כך לשחזר את נימוקיו. רק מצד שער המזרח ניתן להגיע לראש הצור. אחוז בולמוס, נלהב פירקוביץ' להוכיח שהכוזרים חיים וקיימים בקראים, ואלה אינם חלילה מגזע ישראל, אלא צאצאי הקיסרות המרהיבה שהתנדפה. הוא פיתח גרסה כאילו הכוזרים נפגשו כאן עם הקראים שגלו הנה עוד לפני חורבן בית ראשון, ויחד החזיקו ביהדות גולמית, שאין בה לא תלמוד ולא רבנים. היה לו חשבון פוליטי. אם הקראים כבר לא היו בארץ ישראל בעת צליבתו של ישו, ואם דם הכוזרים נמסך בהם, אזי הם זכאים לפטור מכל הגזרות הנוחתות על ראשי היהודים. צלע היהודים, קרא פירקוביץ' למבצע. כבר עשרות בשנים שצ'ופות קלה נטושה. הקראים שישבו כאן דורות רבים הסתלקו כולם. הכל נבזז. עזובה מוחלטת. ועוד נשאר בעיר הרפאים הזו, הקנסה, מקום התפילה מעידן גדולתה. הרעיון של הקראים היה להפריד את עצמם משאר היהודים של אוקראינה, גם בתקופה הצארית, כדי שלא יחולו עליהם ההגבלות של תחום המושב, ועל כן הם השתדלו מאוד, תושבי צ'פות קלה, בעיקר אותו פירקוביץ', המלומד, העסקן שעמד בראשם, להוכיח לשלטונות הרוסיים שהם אינם יהודים, ולכן כללים אחרים צריכים לחול עליהם, והם השיגו את זה. במידה רבה, הוא הדין אחר כך עם בוא הנאצים, עם הכיבוש הנאצי במלחמת העולם השנייה של אוקראינה, כאשר הקראים שוב באו ואמרו, אנחנו בני ישראל, איננו בני ישראל, אנחנו צאצאי הכוזרים, ועל כן אל תשפטו אותנו כשפוט שאר היהודים. דיננו אחר. בזכות הכוזרים אכן ניצלו הקראים מהשמדה. הרבנים היהודים של קרים אישרו באוזני הגרמנים שהקראים הם אכן בני הכוזרים, אף שחשבו אחר. מן הכנסה הזה, טען פירקוביץ', עלה בידו לחלץ אוסף עצום של תעודות, ואלה הציתו מלחמת מלומדים שעודנה גואשת עד היום. ביתו של פירקוביץ' תפסה משפחת איכרים אוקראינית בודדה בין הצללים. Ты что? А? А ты что ты, офицер, переносишь? Что это тебе дал? Что? Я хочу сказать, что вот когда караимы здесь жили, это был прекрасный, трудолюбивый, честный, воинственный, строители были, исключительные строители были. Это же они тут все возводили. Возводили. Порядок был у них, чистота, все у них было, как говорится. Ну, потом вы знаете, как оно все пошло. Все пошло, оно не тем путем. Гам Фиркович התגעגע לעבר, לאימפריה שנפלה. ממרומי התל חלשו הקראים מאות בשנים על הסביבה הפרועה. לשון קידר הייתה שפתם, ניב טורקי המחזיק אולי שברי מילים מימי הכוזרים. בימים הטובים ההם, אמצע המאה שעברה, היה פירקוביץ' פוסע בוקר בוקר בשביל הזה אל המטמון העיקרי שלו. הוא עבד לבדו, ללא הכשרה מדעית,
אבל תאוות בצע ורדיפת כבוד לא חסרו לו. עד מהרה הדביקו לו תווית של זייפן, ובכל זאת, גם אם הוסיף משלו לממצאים, הוא שהציל את סודות הכוזרים. בלעדיו היו נעטפים על התא גמורה. עמק יהושפט. השם הזה ניתן ליער ובו אלפי הקברים כתזכורת לעמק יהושפט בירושלים. מכאן הוציא פירקוביץ' 500 מצבות עבריות קדומות, ובחלקן כתובות, כן או לא, של נפטרים כוזרים. מכל רחבי רוסיה נהגו הקראים להסיע לכאן את מתיהם במנוחת עולמי. Вот פירקוביץ' המגיעו. מרת חנה, ירושלמית הקדושה, החסידה, הצדיקה, התמיכה, נר, בת, דהוי כבר, קשה. זאת אשתו של פירקוביץ'. אשתו של פירקוביץ' נקברה כאן לצידו, ופירקוביץ' מימין. פירקוביץ', 1785-1874. פירקוביץ' נשבע כי כאן שכבה מצבתו של מגייר הכוזרים, רבי יצחק הסנגרי, ואף זו של רעייתו, הסנגרי. המצבות נלקחו ועבדו. דבר אחד אנו יודעים לבטח. מאז אחז פירקוביץ' בכוזרים, נגועה הפרשה כולה בחשד. סודותיו ירדו עמו אל הקבר. האם חרט בעצמו תאריכים, שמות, מקומות, בתיעתה בכולם? האם באמת יכול היה פירקוביץ', אדם חזק ובעל גוף ככל שהיה, להחליף את הכיתוב על מצבות כבדות, משוקעות עמוק בקרקע? קראי יחיד שרד בסביבה, דובינסקי שמו, כך מסרו לנו. והנה הוא, כחום היום, ברחובה הראשי של העיירה הטטרית בחצ'יסראי. עברית? יודע עברית? קראים. קראים. בוריס, תשאל אותם אם אנחנו יכול למצוא לנו 5 דקות עכשיו שנשוחח איתו לפני שהשמש תרד. כן. מה? דענו יונטי. את איזה שני דודי אריך. אה? יונטי. חכם קראי כתב קינה על הכוזרים הטיפשים, על שלא ידעו להחזיק בקרים. עכשיו אנו בעיצומה של מגפת הקולרה. חצי האי כולו בציפורני בשר. Это мы воду носим. У нас воды нету. היסטוריונים מוסלמים מספרים על סדרות אינסופיות של גפנים בממלכתם של הכוזרים. האגדה מספרת שבתום הוויכוח בין חכמי 3 הדתות בחצרו, בחר המלך הכוזרי ביהדות רק מפני שנרתע מפני איסור שתיית היין באסלאם. הוא רואה את עצמו ואת הקראים שבאזור הזה כצאצאים של כוזרים? ובגידתי סביבה כפתום כמחזרה? לא. אז אני צריך להבין מזה שבמר דובינסקי יש דם כוזרי. Значит, мы понимаем, что в ваших венах течет хазарская кровь. Ну, если мы предки хазар, значит, получается, что так. В наших венах течет хазарская кровь. У митаньен בנושא הזה של הכוזרים? Вы интересуетесь хазарами? Ну, как вам сказать, относительно, как все. А большой литературы нет, но... То, что издается, это я просматриваю. Дубинский, עדיין יושב תחת גפנו בארץ שסיפקה לכוזרים יין. А это у нас очень тяжело с водой, воды нет. Так вот мы, да, это, мы его, это по воду шел, воду ищу. Вы думаете, приехать когда-нибудь в
Нет. Я никуда не езжу. Кроме Крыма никуда. Пожалуйста, увещайтесь. Берите меня. Я ничего не имею против еврейской нации. Я очень уважаю этих людей и люблю. У меня много друзей евреев и приятелей. Сегодня вечер праздника Суккот. Вы не соблюдаете обычаи, у вас нету сука, это шалаш такой. У нас был Кипур. У вас Ян Кипур? Был такой у вас? От какого числа у вас он был? Несколько, неделю назад. Да, у нас 16 числа был Кипур. Да, Суккотло. Я вам должен сказать, что многие праздники, что у нас сходятся. Да. Но это еще с древних времен еще было. Рахек в Оксфорд, шмура туда якара. סיפור פרשת ההתגיירות של הכוזרים. נכתב מאת המלך הכוזרי יוסף, שגילו 1,000 שנה, בעברית צעיחה, אל השר היהודי בספרד, חסדאי בן שפרות. גם פירקוביץ' מיודענו מצא העתק של האיגרת הזו, אבל כתב היד כאן לא עבר תחת ידיו, ולכן אין חשש שמא שופץ. וזה דבר המלך הכוזרי. עברו דורות עד שעמד מלך אחד מהם ושמו בולם. היה איש חכם ויראה אלוהים, בוטח בכל ליבו, ויסר את הקוסמים ואת עובדי עבודה זרה מן הארץ, וחוסה בצל כנפיו, ונראה לו מלאך בחלום, ואמר לו, אי בולן, אדוני שלחני אליך, לאמור, שמעתי את תפילתך ותחינתך, הנה ברכתיך והיר ביתיך, והקים מלכותיך עד סוף הדורות, ואנסור את כל אויביך בידיך. התגיירות המלך הכוזרי חוללה שערורייה בינלאומית. תעודת קלף עתיקה אחרת, אכולת אש ועברית, מספרת. ויהי כשמוע מלכי מקדון ומלכי ערב את הדברים האלה, חרה להם מאוד. וישלחו מלאכים אל שרי קזריה דברי גידופים על ישראל לאמור. מה לכם לשוב באמונת היהודים, שהם משועבדים מכל אומות העולם? דמיון ניצק למחשבה על הניצחון היהודי הכביר הזה. איפה קצה החוט? המסמכים הללו מן המאה העשירית מכבידים משכבר על הרוסים. הכיצד זה יישאו את הבושה שההיסטוריה שלהם ראשיתה ביהדות, שמלכים יהודיים בארצם בטרם הופיע הנסיך הרוסי הראשון? עם הרוסיה אולי יצאה מרחמה של סבתא קזריה, אבל התכחשה אליה לחלוטין, ותחווה אותה בדממה, עמוק עמוק למרתפיה. אוסף פירקוביץ' כולו ומכתבו של המלך יוסף בתוכו הוסעו לגניזה בבירה הצארית בסן פטרבורג. בספרייה הלאומית על שם סלטיקוב שדרין משתוללת מאז סדרה אינסופית של תגרות פרוסדור אקדמיות. קנאת מדענים שאין מרושעת ממנה תמיד, בכל מקום, חוללה מהומה שלא שכחה עד היום. סערת יצרים של מלומדים מתחרים. פירקוביץ' הושמץ בידי אחדים, נישא על כפיים בידי אחרים. זהו אוסף עוצר נשימה של ספרי קודש עתיקים ומאות תעודות בעברית. מטמון יוצא דופן של תרבות יהודית. אך רק מתי מעט מורשים לגעת בו. עמל ותשלום נדרשו כדי שבוריס הספרן יקבל את ההוראה לפרוס משהו גם לעינינו. And inscription of Abraham from Kerch. אלה העדויות היחידות שניתן למשש בידיים, כמעט אין בלתן, לגבי יהדות של ממש אצל הכוזרים בשלהי האלף הקודם. מגילת הקלף הזאת היא עניין מרגש, מפני שאם אין זה זיוף, זהו ספר תורה כוזרי. ואשר עשה משה לעיני כל ישראל, נלעלת התורה, ואז בהקדשה נאמר, זה ספר תורה הקדישו חמו בן יהודה בעיר סולחת, זה עיר בקרים, בקהילת הקראים, לעדת כזריים.
והוא קודש לאדוני אלוהי ישראל, לא ימכר ולא יגאל, ארור גונבו ומזייפו, וארור החוטף ממנו דף על דרך השחתה וכולי וכולי. מזויף, אמת, מי ידע? על פי ההקדשה שנמצאת כאן, מגילת תורה של כוזרים. זאת התורה התמימה והנאמנה, הקדישו אותה בני קהל סולחת, זה העירה בקרים, קהל כזריים, קהל מטה. קהל כזריים, קהל מטה. למור כאילו התקיימו שתי קהילות, קהילה של יהודים מלידה וקהילה של מתגיירים. ואם פירקוביץ' לא זייף את הדבר הזה, עם התורה הזו התפללו כוזרים יהודים. זה ספר תורה, מגילת קלף, שהקדישה אוטו בת אהרון מבני כזר, על שם בעלה, על שם אישה, רבי אליה בן רבי עזרא, בעבור כפרת נפשה וכפרת נפש אישה וכו' וכו', דברים שנאמרים בהקדשות. מספר 14 באוסף פירקוביץ', זו אף היא מגילה אשר נאמר בהקדשתה, שוב בסוף אנחנו לא נפתח כי החברים כאן חוששים לפגוע בכתב יד. זאת התורה התמימה הנאמנה, הקדישו קהל אחינו כזר מכספם. קהל אחינו כזר מכספם, פה קהל קרים, קהל מעלה, שנה וכו'. שוב שני ספרי תורה שלפחות לפי ההקדשות שהביא פירקוביץ' מתייחסים אל כוזרים יהודים. מי יודע, אפשר שביום מן הימים עוד תוכרע סופית המחלוקת הנושנה סביב כשרותם של הגבילים האלה. ואז נצא למדים שתחת הכוזרים אכן התקיימו קהילות מסודרות ואדוקות של יהודים. הפחד הוא שכתבי היד יושחתו בתנאים הגרועים שבהם הם שמורים כיום, בלא הגנה מפני לחות, מזיקים ושאר מחלות של כתבים עתיקים. להעביר לירושלים לא ירשו. יש מי שחושקים במה שראיתם. חלק מן האוסף כמעט נגנב. לפני כשנתיים יזמו סוחרי יודאיקה מתחום הדמדומים שבין העולם התחתון לאספנות המאוגנת פריצה רבתי אל הגנזל. הם חברו יחד משוויץ, רוסיה וישראל, ואלה צילומי הבולשת הרוסית בבוקר של בחורה. אנדרלמוסיה מוחלטת. Мы только после суда узнаем, как они сделают. Я до сих пор многого не знаю. Майя Шовичель, Маша Нигнал. Мы ее оценили 300 миллионов долларов. קבוצת חשודים מישראל, והם מוכרים למשטרה, הגיעו מן הארץ במיוחד לביצוע הגנבה. צוות שנזכר לבצע משימה מיוחדת בקבלנות. סוכנות זו סחרו מכונית הונדה, שבה הסיעו את כתבי היד. אחר כך התמקמו באחת הדירות בגוש הבניינים הזה. את כתבי היד הביאו עם המכונית הסחורה הונדה לכאן, אל הדירה הסחורה, אבל משום מה נבהלו וברחו מהר בלי המזוודות אל הרכבת להלסינקי, ובעלת הבית, הגברת גורנבורג, שמעה למחרת בעיתון על דבר הפריצה, נחרדה, הציצה במזוודות בלי רשות בתוך הדירה הסחורה וזימנה את המשטרה. מכאן התגלגלו הדברים במהירות. בתוך הדירה מצאו השוטרים את כתבי היד שנגנבו באישון לילה. הם הציבו מערב בציפייה לשותפיהם של הישראלים. בפח נפל קולונל של הקג"ב, יעקובובסקי שמו, ששיגר את נהגו לקחת את השלב. בכלא חזר יעקובובסקי בתשובה ונעשה דובר לאסירים היהודים. יעקובובסקי זה שזינק כמטאור לגדולה והנציח עצמו בהקפדה ברגעיו היפים, טוען כי נפל קורבן לקנוניה של יריביו. במקביל בוצעו מעצרים באשדוד, ומשפט הוגש נגד ויקטור לבדב, שהיה חוקר בספרייה, ונגד רעייתו אורית, רופאה,
שהואשמו בהדרכת הפורצים אל החלון שבו אין אזעקה. שלום. כן, משפחת לבדב. בני הזוג לבדב נשפטו, האוסף ניצל, אבל ניחוח המיליונים העולה מאוצרות הכוזרים יוסיף לגרות את השוק. מאובטח יפה מפני סכנת שוד או השחתה, נשמר בספריית קרייסטצ'רץ' הספרון הצנום עם מכתבו של המלך יוסף. ובו גם הפסקה הפוסלת את טענתו של פירקוביץ' כאילו הכוזרים היו קראים, שהרי מסופר במפורש כי המלך הכוזרי עובדיה השליט בממלכתו יהדות לכל דבר. הוא בנה בתי כנסיות ובתי מדרשות וקיבץ לרוב מחכמי ישראל וייתן להם כסף וזהב לרוב, ויפרסו לו 24 ספרים ומשנה ותלמוד בכל תיקון תפילות חזנים. ואחר כך הוא מונה את רשימת מלכי הכוזרים היהודים, הרשימה היחידה שהגיע אלינו. הוא כותב כך, ואחריו, אחרי עובדיה, עמד חזקיה בנו, ואחריו מנשה בנו, ואחריו עמד חנוכה אחי עובדיה, ויצחק בנו, וזבולון בנו, ומנשה בנו, נשיא בנו, מנחם בנו, בנימין בנו, אהרון בנו, ואני, יוסף בן אהרון, הנזכר. וכולנו מלך בן מלך, ולא יוכל זר לשב על כיסא אבותינו. המלכים האלה, מספרים נושאים ערביים, הוכתרו בשיטה מיוחדת. כשעמדו הכוזרים לבחור מלך, היו מתנפלים עליו, כורחים פתיל משי סביב צווארו, ומותחים עד שכמעט נחנה. ואז מאלצים אותו לומר כמה שנים ברצונו למלוך. כשחלפה התקופה שבה נקב, היה המלך נקשר בחבלים לצמרות שני עצים מחופפים, ואז היו משחררים את העצים, וגופו של המלך היה נקרא לגזרים באוויר. המצביא הכוזרי פסח הוא שכבש את העיר הזו, חרסונס, שכונתה בעברית שורשון. תעודה עתיקה מספרת כי פסח בא על הביזנטים בחרון אף, ויח מאיש ועד אישה, ומשם בא על שורשון וילחם עליה, ויצאו מן הארץ כתולעים. כאן, בסבסטופול של ימינו, אולי פגש המלך יהודים, ואחד מהם שכנע אותו לנטוש את עבודת האלילים. יש אומרים כי כאן התרחשה ההתגיירות. בוויכוח שזימן בחצרו בין חכמי שלוש הדתות, מפרטת איגרת יוסף, הקשה המלך הכוזרי על הכומר. מה תאמר? דין יהודי ודין ישמעאל, איזה מכובד? ענה הכומר, דין ישראל. שאל המלך לקדי, מה תאמר? דין נצרני ודין ישראל, איזה מהם מכובד? ענה הקדי, דין ישראל. ואז המלך, אם כן הודיתם בפיכם שדין ישראל מכובד, ואנוכי בחרתי בדין ישראל, דינו של אברהם, ברחמי אל, בכוח שדי. נמצאו כאן גם עדויות לנוכחות יהודית בחרסונס של התקופה הכוזרית. שרידים של בית כנסת, לבטח, כתובות בעברית, עדויות נוספות. למרבה הצער, החוקרים הרוסיים שעוסקים בנושא הזה, גם בשנים האחרונות ממש, אינם ססים לפרסם את הממצאים על עקבות יהודיות כאן בחרסונס. עקבות יהודיות, קרי, סימן שאלה, אולי גם עקבות של הכוזרים. מאמץ גדול הושקע במשך שנים להצניע את הסימנים היהודיים ששרדו כאן. היה כאמור בית כנסת, אבל רק בקירות הכנסייתים. רק אם יבוא כסף מישראל לחפירות, או תורם מן הגולה, אפשר יהיה למצוא עוד. וזו הייתה עיר שבה העברית הייתה שגורה עד כדי כך, שכמרים נוצריים נהגו לבוא לכאן להשתלם בלשון התורה. רק בגניבה יכולנו להגיע הנה. בגין סמיכותה של שייטת הים השחור הרוסית, זהו אזור סגור, מחוץ לתחום לזרים. מאומה ממה שאנו מחפשים, איננו בתסוגה. למזלנו נתקלנו בארכיאולוג יהודי למחצה ולריף לרוב. Вот, ну, здесь надо признать, что у нас, если будем уже откровенно говорить, есть связано с иудаизмом, с проблемой появления евреев и с принятием их хазарами. И у меня не возникает ни малейших сомнений в
том, что принятие хазарами иудаизма – это факт, который исторически засвидетельствован, и отрицать его совершенно невозможно. Спасибо. Так, ну я надеюсь, что мы разрешили директору. לפאתי המתחם המחסן. האחראית קצת חוששת. בדרך כלל אסור לה לפתוח למבקרים. אבל לרוב יודע מה אפשר לראות. מצבה יהודית ראשונה מן התקופה שבה ישב כאן התודון. המושל הכוזרי. ועוד אבן מצבה ועוד מנורה. מי נקבר תחתיה אפשר רק לנחש. בברית המועצות קנו בשמחה את הטיעון של פירקוביץ' שהכוזרים היו קראים. כל הסבר ובלבד שלא יחשבו יהודים, רחמנא ליצלן. באבפטוריה מפרפרת עכשיו בגסיסתה הקהילה הקראית האחרונה, סביב הקנאסה שידע ימים טובים יותר. עם טורקי זעיר הם הקראים, ודתם קרובה לשלנו, אבל לא ממש סמכו לקראתי. כמו בכל מקום ברחבי רוסיה, מנעולים על כל דלת. Вы пришли? Сюда нам надо поговорить вначале, а потом приступить. הקראות העתיקה של קרים מתקרבת כנראה אל קיצה. מנהגיה יובדו. בקושי יודעים לקרוא בג'ונקה, מכלול המסורות הקדוש. Вот это сборники. Они раньше находились в каждой украинской семье, куда записывались песни, сказки, легенды, загадки, толкования дрожания частей тела. Вот перед вами Сефер Невиим. Торгум Сефер Невиим. Книга эта написана на караимском языке. Караимы только признавали Ветхий Завет, только верили в Танах. Тора, Невиим, Кетувим. Они не признают Талмуда, Евангелия и Корана. Хотя признают Мухаммеда и Иисуса за пророков, посланных Господом другим народам, посланных язычниками. Хавашти укаф аль суси, ваашпати шлоша хици. Им эхерог бекашти шлоша ойвим, йитен ли матана, המלך הכוזרי. כך השיר השמור. הכנסה הזה היה מחולק לשלושה. ההיכל זו קדמת האולם, השולחן, מושב המתפללים, ומה שקרוי אצלם מושב הזקנים, הירקתיים, שהוקצו לאבלים. התפללו בכריית ברך, לא כמונו, את הנעליים הסירו בפתח, כמו במסגד, וגם נטלו ידיים. זה סוף הדרך. למרות מאמציו של השמש לחדש את הכנסה, להשיב לו את יופיו ולקבץ את המתפללים, גם זו קהילה אבודה. עוד צליל רחוק מימי הכוזרים משתתף. Скажите часть из молитвы. То, что вы раньше говорили. Барух ата Адонай Логильным или Халом Хамоч Лехи Менхаэрича Мин. Понятно? Это на каком языке? Вы же знаете, на каком языке я сказал? Лешин Кодыш. Например, Ниссан по-караимски назывался Артары Ай. И я Курал Ай. Сиван Башкускан Ай. Тамус Яз Ай. Тишри назывался Айрацы Ай. Хешван Кюзяй. Кислев Согумай. Писах по-караимски значит Тембел Хаджи.
Шавуот по-караимски назывался Автолархиджи. В частности, обряд поминовения, который проходит так же, как и у хазар, на черном войлоке. На этом празднике траурная чаша с вином пускается по солнцу от старшего к младшему. Этот обряд по-караимски называется Аякичмек. Есть какой-то другой фольклор, который можно связать с хазарской культурой? Лапа-лапа карьева, эрби баба койсуя, хазар оглу от чаба байларамы стойчила. הגניזה של כתבי היד מימי הכוזרים נעלמה. כעבור שנה בסן פטרבורג נתקלנו במה שהוצא מידי הקראים ולכאורה עבד. הכתבים מאפטוריה ומשמרת המכון למדעי המזרח. כנגד תשלום מופקע התירו לנו הצצה. עדויות יקרות בידיים הלא נכונות. אין בעצם מחיר למה ששמעו כאן. גולת הכותרת, עטוף בסמרטוט, במצב מחפיר, ממש בושה, ספר נביאים אחרונים עם כל הטעמים, מן המאה השמינית, בין זמנם של המלכים הכוזריים. אולי מאלה שהזמין המלך עובדיה, שציווה סביב שנת 800 לספירה, על הרפורמות לחיזוק מעמד היהדות בממלכה. ספר חרוט על דפי קלף גסים, על מצע בנוי עץ, בכריכת אור. הספר הגיע ממצרים לקרים, לא ברור מתי, לא ברור לידי מי, ונרכש אחר כך מידי הקראים, כדי להעשיר את הארכיונים הרוסיים. האותיות בהירות לגמרי, ביד סופר מדויקת, כאילו רק אתמול הועלו על הקלף. בכל רחבי קרים נדדנו, מצ'ופוט קלה לאפפטוריה, חרסונס, ועתה אל סודק, קרץ' וסימפרופול. ובכל פינה, עדויות דהויות לעידן הזוהר הכוזרי. לפי האומדן האחרון, היו בקזריה לעת דמדומים לא יותר מ-30-40 אלף יהודים, פליטי הרדיפות של שליטי פרס וביזנטיון, ובני האצולה הכוזרית שהתגררו גם יחד. היסטוריון מוסלמי כתב, בקזריה יש דבש, כבשים ויהודים לרוב. בני התקופה מספרים על אימפריה של סובלנות דתית, רצף של שגשוג כלכלי, ועוצמה צבאית. ביהדות הם בחרו מן הסתם כדי שיוכלו לעמוד מן הצד בקרב הענקים שבין הנצרות לאסלאם. שיטה של ניטרליות נאורה, נוסח ימי הביניים. יהודים ישבו בקרים עוד לפני כיבושו בידי הכוזרים. רובם בערי החוף, סמוך לנמלים כמו סודק, זו סוגדיה של ספני גנוע. מתחת לקירות המבצר האיטלקי העתיק חופרים עכשיו לסירוגין אל האתרים הכוזריים. מכאן הם שלטו על יצוא העבדים והפרוות לאגן הים התיכון, וכאן היה המפגש של אצולת הנוודים הלוחמים עם תרבות עירונית מפותחת. אחד הקברים שנחשפו זוהה כקברה של אישה כוזרית יהודיה. בפנים סימני כתובת ביוונית עם שם הנפטרת ושירי צבע הארגמן שנמרחו על הדפנות. עצמות האישה הכוזרית נשלחו לבדיקה ומאז נעלמו, כמו רבים מיתר הממצאים הכוזריים. המצודה כולה יושבת על מקומה של תחנת המשמר הכוזרית. שיטתם של הכוזרים הייתה פשוטה. הואיל ולא היו יורדי ים ולא למדו להשיט ספינות, השאירו את האוניות לאחרים והתפרנסו מגביית המכסים. הם שלטו בדרכי היבשה ואת הים הפקיעו. סאגה איסלנדית קדומה מספרת על פשיטה של הוויקינגים לכאן
בשלהי עידן הכוזרים. לכן הכוזרים שילמו ביוקר על היותם עכברי יבשה, כאשר הופתעו מצפון על ידי סירות הקרב של הוויקינגים. הקרב היחיד בהיסטוריה בין יהודים לוויקינגים. אם תרצו, איבדה היהדות את הסיכוי לנצח ברוסיה, מפני שלכוזרים לא היה מענה להתקפות מן הים. וגם בסודק מחביאים את מה שבאנו למצוא. Вот знаменитый камень с Миноры из погребения, из хазарского погребения 10-го, начала 11-го веков. Why Minora here, not in museum? Why don't they want to show it? Не знаю, почему они их не показывают. It is political. А это может быть политика. Может быть, их такой вот взгляд. Не совсем, к сожалению, объективный. מעון הנופש של בחירי המפלגה בקרץ'. פעם חגגה כאן האסכונה, עכשיו ריקנות עלובה. אין כמעט אוכל, אין סבינים, סחבה במקום הגבר. אינני יודע בעצם מדוע הכוזרים מריצים אותי למקומות כאלה. מדוע בכלל אנו דולקים אחריהם במרדף ללא תקווה. הם קורצים לנו להמשיך, וכשאנו מתקרבים, הם נשמטים מבין האצבעות. אולי מפני שאצלנו, במשפחה, מלמלו משהו על דם כוזרים בנו. ואולי בגלל הנשיא אסד ואבו מאזן מאשר. שניהם טוענים כי כולנו, האשכנזים, צאצאי הכוזרים, ולכן אין לנו זכות כלשהי לארץ ישראל. מעבר למיצר הקושר את הים השחור לים עזוב, הגיעו הכוזרים אל העיר הזאת שנקראה בפי היהודים ספרד. ארץ הג'ידי נקראו לה הרוסי. המושל הכוזרי החזיק כאן בתואר יוצא דופן, בולשצי, המפקח על הדגים. על התל העתיק של קרץ' נמשכות בעצלתיים חפירות, אבל מחפשים רק עתיקות יווניות. פירוש הדבר שפשוט מנקבים בלי חשבון את השכבה הכוזרית כדי להגיע לעוד פסיפס. אנו יודעים שבימי הכוזרים פרחה כאן קהילה יהודית גדולה. היכן היא? אסכולה שלמה של חוקרים רוסיים נאבקת לסנן מתוך השכבות רק את מה שרצוי, לדחות כל מה שמזיק למסקנות נכונות. המחיר הוא אובדן מידע שיכול היה להיאסף, ולא תינתן הזדמנות נוספת להשיב. עוצרת המוזיאון המקומי מתעקשת להתראיין בצל הכנסייה הפרבוסלבית. גברת יעקובנקו, אנחנו באנו הנה כי אמרו שיש פה ממצאים חשובים מאוד של הכוזרים. מבצר וקברים עם סמלים יהודיים. איפה זה? מדוע, גברת יעקובנקו, את חושבת שיש אנשים שטוענים, הרבה אנשים, שטוענים שיש פה שרידים כוזריים, ואת שחיה במקום בטוחה שזה לא נכון? מה השורש של הפרובלמה הזאת? Я полностью уверена, что здесь ничего хазарского нету. Ничего хазарского нету. עם קצת השקעה ופרוטקציה משר התרבות של קרים, שלחנו כעבור חודשים לקרץ' צלם מקומי, בלא שידעו מי שכר את שירותיו.
וזה מה שגברת יעקובנקו הסתירה מאיתנו. האוסף הגדול ביותר של מצבות יהודיות מרחבי חצי האי. רובן של יהודים שישבו כאן בטרם הופיעו הכוזרים, מיעוטן של בני זמנה. מנורות מטיפוסים שונים, לעתים עם איתורים של שופר או לולב, ומילים עבריות, חלקן עם ראשי תיבות של שמות הנפטרים וסימנים טורקיים. סוד גלוי למלומדים, נצור מפני הקהל הרחב. לבוני המצבות האלה יש גם היום זכר בקרים ובישראל. הקרימצ'קים, העדה היהודית הקרובה ביותר אל הכוזרים. זקניהם מכנים עצמם בני ישראלים. דורות רבים הם נשמרו כחטיבה מיוחדת ביהדות, יוצאי דופן בשפתם ומנהגיהם, אבל אין דופי בחשרות יהדותם על פי ההלכה. Молитвенные книги были на иврите, но сейчас среди нас не осталось людей, которые могут читать эти. Вы понимаете? Да. Нет, не понимаете. Потому что слова тут чурские, слова чурские, а записаны буквами, известными вам, да? Туркит бы иврит. Я шахбе кримчаким, ше насули Исраэль. Есть, вы знаете, много крымчаков, которые едут в Израиль? Сейчас, да. Они иудим в Израиль, но крымчаки. Они считают, что там евреи, не крымчака. Да. Ведь мы исходим из того, что каждый человек может себя называть тем, кем он по национальности, кем он себя считает. Рабим мехем алу лаарец мааз ршит амеа. Веш мехем атуаним ло рак лезика эл акузарим, эла афилу лешошелет амлуха, השושלת של יוסף ועובדיה. על הכרמל בחיפה יושב מי שרואה עצמו נצר לקיסרים הכוזריים. כעת בגמלאות צייר חובב של נופי ילדותו בקרים, ובתעודת הזהות כבר תיקן את שמו, כך שיעיד על ייחוסו. מר אורדה שמואל חנדלוברוזוב, אתה כוזרי? כן, בהחלט. מניין לך? מתוך כך שאלף הוריי הדגישו זאת בפניי, וגם אני גם התעניינתי והקשבתי למה שאבא היה אומר לי מילדות. אני חושב שהתואר חנדו במקור היא עדות שאנו ממשיכים כנראה את השושלת. של בית המלוכה הכוזרי. השושלת הכוזרית. אולי כן, קרוב לוודאי שלא, שוב תעלומה. שאר בני המשפחה מפקפקים בזה. בסימפרופול קיבלו לאחרונה בני העדה הקרימצ'קית מבנה למועדון. דוד רבי הוא ראש הקהילה, ובה אחרים מבני משפחת לוברוז, אחד השמות האיטלקיים שלקחו לעצמם כדי להיבדל מאחרים. בשואה הושמדו הקרימצ'קים בשיעור גבוה יותר מכל קהילה יהודית אחרת. רק 500 שרדו. Крымчаки жили только на территории Крыма. И когда гитлерские войска ворвались в Крым, очень мало крымчаков покинуло территорию, потому что они были связаны с Крымом, и не хотелось никуда не уезжать от себя. Раби ху юди лело рыбав, ואיננו רוצה להיחשב כך. אחד מצעירי העדה חוקר את מוצאה, אשכנזי שמו, וגם הוא אינו רואה עצמו יהודי. אתה צאצא של הכוזרים? Я не могу сказать так определенно, выходец ли я из хазар. Я выходец из крымчаков. Я выходец из маленького народа крымчаков, который, по сути дела, сегодня уже стоит на последней черте перед вымиранием.
Вот. Но тем не менее, вот то сознание, что я из Крымчаков, оно значительно больше, нежели что я из Казахстана. היחידים השומרים על שלושת סימני ההיכר יושבים בארצם של הכוזרים מדברים שפה דומה ומחזיקים בדתה בדיקות דם הראו שכולם אכן מגזע טורקי הם מקיימים את המנהגים הקרימצ'קים הישנים בליל חופתה כשאיננה במיטתה על הכלה לשבת ופניה אל הקיר ביום החתונה רוכשים בני הזוג שתי חלקות קבר צמודות וכולם פוחדים משדות הלילה, מרמה ולילי. אין במועדונם לא נורה ולא כיסא. אין בקשימה. בקשים, מוצג, וסקורא, עושים. Живем нормально. Мы крымчаки. Наши родители крымчаки. Деды и бабушки наши крымчаки. Я тоже ламброза, крымчачка. Наши старые представители нашего народа молились, умели молиться. Но мы сейчас, вот наше поколение, мне уже 8-й десяток, и я молиться не могу. Радился. Правильно? Правильно. Вы можете показать чуть-чуть, что дополните? А я могу на хадыш могу сделать. Сделайте, пожалуйста. А когда еще и писать, это если Бога, Тора нет. А вы не будете хоть несколько строк нам на вашем языке? Очень важно было. На моем языке? Я могу и сказал, что мира богам, мать и мира хим, себя, а мне Бог, у себя, а тебе, пурхалуя, хоромишка. Как же вы думаете о своей связи с Хазаром? А есть такие разговоры? Были такие разговоры? Писали. А остатки а то, что мы не знаем. А писали. Остатки Хазара. Я помню, что мы жили за 57-й год. Науки жизни писала. Это Крымчаки, это Крымчаки, это потомки Хазара. Сама лично читала. Да. В журнале «Наука и жизнь». Вера у нас иудейская. Имена у нас иудейские. А вера – это вера. Все праздники мы еврейские чтим, отмечаем и бурим, и в Песах, и достаточно. Симхасор. Пожалуйста, можете сидеть. Пожалуйста, можете сидеть. Так, я Миша пошел. עוד קהילה גובעת שאולי מתקיים בזכר לקזריה העבודה. סוף עצוב לסיפור. סיפור שראשיתו במפלתה של הממלכה היהודית וסופו כעבור 1,000 שנים בדיוק בהיעלמות אחרוני צאצאיה. עוד עשור אחד ומאומה לא יישאר. כל העקבות מצטרפים לכתב חידה ללא פשר ואנו מבקשים את הארמון, את אוצרות הזהב, את כלי הקודש. אולי ממתינים לנו הכוזרים דווקא בלב ארצה, ואיטיל, הבירה האגדית, על אי בין יובלי הוולגה, אי שם בקצה הערבה, לשם פנים. אל הארץ שבין שני הנהרות, הערבה רחבת הידיים שבין אדון והוולגה, אל עריה של הממלכה היהודית, הגדולה ביותר בתולדותינו. איטיל הבירה היא משאת נפשם של כל מוכי הדיבוק הכוזרי. לפני 1,000 שנים הייתה זו אחת הערים החשובות של העולם, ובה לא רק מלך יהודי, אלא בתי כנסת, שופטים יהודיים, וגרסה כוזרית למשכן משה, בתבנית בית המקדש בירושלים. איטיל ישבה על איים אי שם בשפך הוולגה לים הכספי. אין יודעים בוודאות היכן. על הדרך אליה ישבה עיר מבצר אדירה ושמה העברי סרקין, מוקפת חומות. ממנה השליטו חילות הכוזרים את מרותם על שבטי הפרס סביב. שבועות ארוכים טרנו אחרי איטיל וסרקין, ולא יצאנו בידיים ריקות.
בחטף, כאילו משום מקום, רכבו אל בימת ההיסטוריה שבטי נוודים טורקיים שבחרו על תורה, ובבת אחת נעלמו. קיסרות כבירה כוננו הכוזרים היהודים למשך 200 שנים. ובנו ערים ששמען יצא למרחקים. הבירה האגדית איטיל וביצורי סרקיל נמחקו מן המפות. ואנו מחפשים את עקבותיהם. הכיצד זה שקעו ללא כלום? המלכים הגדולים, הגרים, סבריאל ויוסף, עובדיה ואהרון ובנימין, משלו באימפריה הראשונה שידעה ההיסטוריה במזרח אירופה. לוחמים עתירי עוצמה שהפריחו במרחבים תרבות חדשה והקימו על נתיבי הסחר של ימי הביניים קהילות של יהודים אדוקים, דוברי עברית למהדרין. ובכל זאת, אין אנו מתרפקים משום מה על התפארת של מי שאולי אף הם בין אבותינו, ולא עשינו מאומה להציל את הכוזרים מן הנשייה. והרוסים, הרוסים מתביישים ביהדות שקדמה להם על אדמתה. ודורות הם גוררים את הכוזרים אל מחוץ לדברי הימים. ככלות 1,000 שנים למפלתה, עדיין לוחמת ממלכת קזריה בקרב האחרון. הקרב על זכותה להיזכר. אנדרטה אדירה השאיר אחריו סטלין בליבה של ארץ הכוזרים. חם הגרוזיני, כפי שנקרא בפי יהודים אחוזי חלחלה, ביקש לרתום כאן את איתני הטבע למרכבת הסוציאליזם המנצח. צחוק הגורל, מהנדסים יהודים, הם שבנו במצוותו את הסכר הענקי הזה בצימילן, שקבר לנצח מבצר יהודי יחיד במינו. הסכר מחבר יחד את הנהרות עצומי הזרם, הוולגה הכחולה, ואדון השקט. ואני מחפש כאן את שרידי המצודות של סרקל, העיר שחלשה על דרך הכוזרים הגדולה. הסרטון מלפני כ-50 שנה נוטף מליצות שמנוניות, חדור גבורת המילים, מנציח את המפעל שהשקיע את הבסיס הקדמי של צבא הכוזרים בתוך אגם מלאכותי ענקי. מתחת למפלי המים טבעה לעולמים העיר הלבנה, ובתרגום אחר, הבית הצהוב. סרקל, בתעודות העבריות סרקיל וסין וכף, ירדה עם סודותיה למעמקים. השנה, 1951, לך הנשמה סוגלית. עכשיו מתחרטים על העניין כולו. גם כאן נקמה הגיאוגרפיה במי שרצה לעשות היסטוריה. הימה המלאכותית מתונפת, מי התהום נמלכו, אפילו דגים ראויים למאכל אינם סוחים עוד בתוך הזוהמה. רקבונו של שגעון הגדלות. המלך הכוזרי יוסף התפאר כי מכוחה של סרקל שישבה כאן, כל יושבי ארץ כולם נותני מס הם. במאה התשיעית רכבו הפרשים הכוזרים, שערם מתבדר ברוחות העזות, לקדם פני שיירות בבואן אל סרקל. וסשה שלנו, נהג חברמן, חותר עכשיו אל ראש המעלה, שבו עמד אז המגדל. ממנו צפו אל הסוחרים היהודיים, שהגיעו מקצווי ארץ, מדרום צרפת, למכור ולקנות בצל החומות. רק הקטע הזה ניצל מן המים. סרקל איננה. בחרתי לבוא, איחור של 50 שנה. כשחפר כאן מיכאיל ארטמונו בשנות ה-40, עדיין בצבצו מן הקרקע הרטובה חלקי חומה יחידה בסוגה, ללא יסודות.
אדריכל יווני, פטרוניוס, לימד את הכוזרים בשנת 833 לספירה כיצד בונים ביצורים. זה היה חייב להיגמר ככה? Я думаю, да, все-таки советский бетон не такой прочный, как казахский кирпич. הידיעות שהיו בידי טרם בוענו הבטיחו שעוד נשאר מה לראות. אבל ברגעים אלה מתחבר לי שגם הארכיאולוגים הרוסיים בעצם לא ביקרו כאן עשרות בשנים. סרקל נכנעה למים ללא תנאי ובביטנה אוצרות שטרם נחשפו. באסואן, כולנו יודעים, התגייס העולם להצלת מקדשי הפרעונים מפני השיטפון. לכוזרים לא היה מליץ יושר. מה שחשף ארטמונוב תועד במסרטה, ובסרט ההוא לבדו תמונותיה האחרונות של סרקל. שנתיים של עבודת בלשות השקענו ברדיפה אחרי הסרט. לבסוף העלינו כי מישהו, מתישהו, בכוונה או בשוגג, פשוט שרף את הסרט. Да, я принесла пленки о Саркеле и Белой Веже, которые снимал мой отец, Растуко Деда. Ульфета Зекара. Мамаш Баэрев Ахарон Лемасотейну, Кимпена Нехдато Шлавтамон. Шеэриот Асерет Шенисраф, Атримс, Нимцеу Бетахтит Арон Абгади. Рак Бахатихот Афильм Амарупатот Аэле, Шеушлеху Лапах Беэта Ариха, Рак Бахен Эпшар Од Лицпот Беэфес Кацеа Шел Саркел. העדות האחרונה. בתוך הקברים, עצמות החיילים הכוזרים, נשיהם וילדיהם לצידם. מצבורים של קדים, כלי חרס וחפצי כדרות. בתי מלאכה של אומנים, נפחים, רצענים, סטתי אבן. אנשיו של ארטמונוב חפרו נגד השעון להקדים את נד המים העומד להסתער. העמידו לרשותו לזמן קצוב אסירים, פועלי כפייה מן הגולה. הם חפרו ברגליים כבולות בשרשראות ברזל. כל פריט שחילץ ארטמונוב בחרדת קודש מן החפירות, הכל הועבר למחסני ההרמיטאז', המוזיאון של פטר. עד עצם היום הזה, אגב, לא השלימו את המיון. ארטמונוב עצמו כתב ספר חשוב, אבל 10 שנים תמימות נאסר עליו לפרסם את מסקנותיו. סופו שאולץ להתפשר לגבי מקצת דעותיו. ואז, ברגע של חולשה, הסכים לומר שהתגיירות הכוזרים הייתה אסון. העושר נצבר בידי סוחרים יהודים על חשבון זעתם של המנוצלים הסלאבים. רק כך עבר את הצנזורה. ליתר ביטחון, נתפס בפראבדה מאמר שתקף בשצף קצף את רעיון האיוולת כי ממלכה יהודית כוננה כאן תרבות בעת שאבות הרוסים חיו בבערות. הכותב הזכיר את זהותו מאחורי שם העת, פי איוונוב. Это была провокация. Провокация, направленная против Артамонова. Потому что в том, что он исследует хазар, увидели линию, противоречащую общему принижению еврейской культуры в целом. Провокация? Конечно, провокация. Провокация Артамонова должны были выбрать действительно членом Академии. Артамонову постоянно, так сказать, предлагалось орден Героя социалистического труда, но от него требовали того, чтобы он отказался от своей самостоятельности во всех отношениях. Он не мог это сделать. Он говорил, для меня дороже всего не карьера моя, а моя совесть. Профессор Столер, who was the man who wrote the article under the name Иванов? Я не скажу. הדיקטטור של הארכיאולוגיה אצל סטלין הוא שיזם ואולי אף חיבר במו ידיו את המאמר הנבזי ההוא. Может быть, была, но она не сыграла никакой роли. Потом это было частное мнение отдельного лица. Но историки никогда, ну вот Греков, это объективный историк,
у него о Хазарии говорится то, что должно быть сказано. הפרסום בפראבדה היה הבהק של עזרה, הוראה לחדול לחתן. אין להרעיל את היוהרה הרוסית באזכור המורשת היהודית שקדמה לה. בקצרה, לפסוח על הכוזרים. ובהרמיטאז' גנזו את התגליות. עוזרתו של ארטמונוב הייתה האישה הזאת, סבייטלנה פלטנוב. בשנים ההן נתנה יד בחצי לב לטשטוף. כשהוסרו הסייגים, ניהרה לתקן את מה שניתן. אין כיום בקיא ממנו. והיא שהורידה אותי אל המרתפים הנעולים, אל כל מה שקללת סטלין רבצה עליו. בפרוזדורים התת-קרקעיים של ההרמיטאז', רחוק מעיני המבקרים, אנו הולכים אל שרידיה של סרקל, בעקבותיה של סבתא, חביבה ונועזת. Было перекрыто крышей настоящее здание. Напротив его, перед ним, была очень большая вымостка, пол из кирпича. Ну вот, но явно общественное место. Ну, можно думать, что это было ну, просто место сборища, дружины Кагана и так далее. Для них был могли построить синагогу. Вот, для них. בית הכנסת עמד לדעתה בלב העיר. זה דגם של סרקל, העיר שבנה מלך יהודי, אולי עובדיה, שהזמין תלמידי חכמים להרביץ משנה בכוזרים. Вот вещи, сельскохозяйственное орудие. Это для пахоты земли. Да, да. Вот это. לפלטנובה לא חסרות ראיות. הנה היא כלי החקלאות. מחרשת יד לפתוח תלמים בקרקע הבתולה של הערבה, וגם כלי לקלטר לאחר החריש, בארץ ברוכת גשמים שאדמתה פוריה. Это известно по источникам, что вот царь Иосиф писал в Кордову Ибн Шафрути, что есть у них орошаемые земли, сады, бахчи, все было. Так вот, это подтверждение того, что все это действительно было. Чем они охраняли? Это, конечно, плохой сохранности вещь, но это замечательное оружие, сабля, которыми пользовались кочевники, и, кроме того, которые вот которыми были вооружены хазарские воины. Княжеский меч вы увидите в Перещепинском кладе. חרבו הנהדרת של המלך, אפשר רק נסיך, מצופה זהב ומשובצת אבני חן, נמצאה במאה שעברה ליד הכפר פרשפינו. הגרף בוברינסקי החזיק בה עד שהוחרמה מידיו במהפכה. ומאותו הקבר, כלי זהב ראשונים של הכוזרים. בדרך כלל גיבעו זהב מאחרים. עדויות בוהקות לאושר ולחיי מותרות בחברה הגבוהה. עד היום נפוצה בערבה האמרה, אומה, וכי אושרם של הכוזרים בידי, קרטל זה, טוענים, נושא איתור של פרשת הסנה הבוער ואיננו עוקל מן המקרא. איננו יודעים לבטח אם בלונדיניות היו הכוזריות או שחומות. לפי המקורות, היו כאלה וגם כאלה. לכולן, מתברר, אהבו תכשיטים. Орнамент. לימים לאחר הטבעתה של סרקל, פנתה פלטנובה בראש עדת תלמידים מעריצים אל מערך מצודות המשנה והמשך הדרך הלאה, מזרחה, מסרקל אל הבירה העשירה איטיל,
אי שם בדלטה של הוולגה. המצודות האלה, אף שכולן צנועות בהשוואה לסרקל, ממחישות את עוצמתה הצבאית של הממלכה. להוציא קומץ אותיות עבריות, נתגלה רק סימן יהודי אחד. טבעת ערד זו, שרק תמונתה שרדה. חיפשתי, חיפשתי את הטבעת, ולא מצאתי להיכן נעלמה. לאורך נהר אדון הפליגו הסוחרים אל סרקל, ומסרקל שטו על הוולגה עד איטיל, שעל שפת הים הכספי, מרחק מאות קילומטרים. Ну, если бы найти, то там было бы все, о чем мы мечтаем. Вот. И даже и вы мечтаете, потому что действительно там были бы, ну, ведь написано же, что в Итиле были и церкви, и мечети, и синагоги. Что-то мы нашли бы вот там. Так что Итиль бы хорошо найти, но я уже не найду, я не доживу до этого. Вот. אדון כונה בפי המוסלמים נהר העבדים, ובפי יהודים הייתה זו ארץ כנען האחרת. כמאה שנים לאחר קריסת קזריה, ראה כאן הנוסע היהודי רבי פתחיה, יהודים משונים בעיניו, שלא ידעו כי מותר להדליק אש בשישי, כדי שתבער בשבת. התנועה התנהלה ברפסודות, אסדות שייט שטוחות, הנזכרות במפורש בתעודה העברית של כוזרי אלמוני. על הנהר הזה עבר המוצר העיקרי של ממלכת כוזר בחלק מימיה, עבדים בהירי שיער מערבות רוסיה שנשלחו לאגן הים התיכון, בעיקר לאימפריה המוסלמית וגם לממלכות הנוצריות. עבדים היו מקור האנרגיה העיקרי של הזמן העתיק, משהו מקביל לנפט בימינו, וזה היה המוצר שהכוזרים ידעו לשווק. ועוד יצאו אורות צנאי ובונה, פרוות שואלים שחורים ואדומים, שעבה ודונק, עליהם הייתה פרנסת הממלכה. ומותו של אחד הסוחרים הגויים, כך הסיפור, היו חבריו בועלים את האלמנה, ואחר כך מניחים אותה על הרפסודה, לצד גופת בעלה, ומעלים אותם בלהבות. הסטפה האכזרית. אוקיינוס הערבות, מכאן בואכה מונגוליה, פנים מולדתם של הכוזרים. מול הרוחות, על האסבייה הדלילה, במישורים שאין עליהם תלולית, מקצה אל קצה. בתוך נוף חד גוני, כוננו שלטון שהמרחבים האלה לא הכירו לפניהם. בשטחים האלה יושבים כעת הקלמיקים, שהגיעו הנה לאחר הכוזרים, בני הדור האחרון של נחשולי הנוודים, בודהיסטים בלב רוסיה. אף הם יוצאי עברה הרחוק של הערבה. הווי של מדורות באמצע הלוכלות. הם זנחו את היורטות, אוהלי הצמר, אך עדיין שותים חלב נעקות. גם בין הקלמיקים מתעוררים לפתע געגועים אל הכוזרים. הרפובליקה הענייה שלהם נאחזת בצללים של זיכרונות. גם באמצע הישימון יכולה לקום מעצמה. הערבה מסבירה פנים ליושביה רק באביב. המלך הכוזרי יוסף מספר, בחודש ניסן אנו יוצאים מן המדינה, זו הבירה איטיל, והולכים כל אחד, איש אל גפנו ואל שדהו ואל עבודתו. בחודש כסלב,
מתכנסים שוב מאימת הכרה. רק כפרים מעטים יכולים לשאת את עונשה של הסטפה. שמש קופחת בקיץ, קרח בחורף. שרויים בתוגה של בדידות, מנותקים מכל שכן, שבויים בתוך עריצות המרחקים. מי הבריכות מאדימים משפע המלחים. כתמים מוזרים של ארגמן שוברים את הנוף שדרכו שעטו הכוזרים. הם היו היחידים בזמנם, לא היה איש לפניהם, שהחזיק צבא קבע, קבוע. 12,000 פרשים, מספרים לנו המקורות, מוסלמים בדרך כלל, שכירי חרב, שהחזיק המלך הכוזרי כדי לשלוט על המרחבים האדירים האלה. הוא היה היחיד שהיה ביכולתו לרכז כוח במהירות, בכל נקודה נתונה, כדי לכפות את מרותו. כך שלטו הכוזרים. העיר האחת, אליסטה, בירתם של הקלמיקים, קצה העולם. פעם מקום גלות, עכשיו מקלט אחרון ללני. עם שכל קורותיו מלחמה בפגעי מזג האוויר. תערובת של בנייה סובייטית מכוערת ועידון סיני. הקלמיקים סבעו מרורים תחת השלטון הקומוניסטי. הוגלו מארצם והופרדו מדתם. הם צמאים כמונו, לעבר שמבשר עתיד. ופנינת העבר כאן, הרי הם הכוזרים. מישהו סיפר לי על דוקטור יבגני צוצקי, מדען החי בין הקלמיקים, וסבור כי עלה בידו לגלות את סודה של איטיל, שעליה חולמים בלילות כל רודפי הכוזרים. צוצקין טוען שכולם מחפשים את איטיל לשווא באזור הלא נכון. הצריף, צוצקין נבוך מעט, הוא מכון המחקר. אלה התנאים ברוסיה היום. בדרך לא דרך עלה בידו להשיג צילומי לוויין, מפות מחלליות קוסמוס הצבאיות. מתוכן הוא למד כי הוולגה שינתה את עתיקה מאז ימי הכוזרים, ובימים ההם עבר הנהר. Видите, вот Волга делает резкий поворот. Но раньше она текла прямо по Калмыкии. Вот эта система Таркинских озер. Вот она, видите? Да. Им яшва итила ла Волга, азай ахшав צריך לחפש אחריה כאן, על שפת האפיק הקדום, לחרב. על פי הצילומים האלה מן השחקים, משחזר צוצקין את נתיב המסחר שלפני 1,000 שנה. תקוותו להיות כשלימן, מגלה טרויה שזכה לשם עולם. כולם רוצים להגיע לאיטיל. Уя Шлиман. Многие люди, посвятившие жизнь чему-то, и вдруг какой-то случайно человек, который не занимался, и вообще шалопай, будем так говорить образно, он вдруг идет, где-то остановился, уснул, просыпается, у него что-то торчит там перед глазами, открыл, вот оно. Есть такие примеры, когда не трое находит, не Шлиман находит трою, а трое находит Шлимана. עכשיו הוא מחכה לתשובה מאיתנו. האם מישהו בארץ מעוניין לחפש עמו? עוד שנים של עבודה לפניו, בטרם יתברר אם טעה. עד אז, נכנסנו למוזיאון של רוסטוב. אוסף קטן של חפצים כוזריים, אמרו לנו. שום דבר מיוחד. Это такие своеобразные гвозди, которыми крепились железные пластины, видимо, походного алтаря.
כך, בלא התראה, נפלתי עליו זרי אוהל מועד של הכוזרים, שרידי המשכן המטלטל. העתק נייד של תבנית בית המקדש, סימן לפולחן יהודי במהדורה כוזרי. אחד הממצאים הפנטסטיים מתקופת הזוהר של הממלכה האבודה. גרסה כוזרית למשכן משה. Если мы пытаемся каким-то образом связать действия религии, то на первый взгляд нам это напомнит общую схему конструкции храма, древнего храма в Иерусалиме. הידיים קצת רעדו, פיק ברכיים לשבריר שנייה. בנפרד שמורים כדורי הפח בציפוי מוזהב, אכולי חלודה, שלפי אחת ההשערות היו קבועים בראש המסמרים שראינו. הוכחה אין. Находка уникальна, она единственная на территории бывшего союза, ну теперь России, и эта находка, в общем, не имеет аналогов и в Европе. Была найдена аналогичная каменная конструкция. Внешний четырехугольник, аналогичный, видимо, מבנה האבן, לכאורה דמוי ריבועי תבנית המקדש בירושלים, נמצא מרחק ימי נסיעה רבים, בלב חבל הצ'רקסים בצפון הקווקז. במרומי המצודה הכוזרית, הידועה בשם חומר, אחד המבצרים החשובים בפריסה ההגנתית שלהם. ביום סגריר אחד טיפסנו למעלה. על הקרקע שני הריבועים, זה בתוך זה, בבואת אבן של אוהל מועד המטלטל, עשוי הברזל. חלוץ המתגיירים הכוזריים, המלך בולן, בנה לפי המקורות משכן כזה לאלוהים ושדד את יהלומי ארמניה כדי לקשט אותו. כמקובל נבזזו רוב אבני המבצר הגדול בידי עיקרי הסביבה לבניית רפתות. מערכת מנהרות העלתה מים אל ראש ההר. חיל המשמר הכוזרי חלש מגבוה על התפצלות נתיב הסחר דרומה בתוואי העמקים. אחד בז'ייב חפר כאן בשעתו, אבל הטלפונים מנותקים, איננו יכולים לאתר אותו. זקן הצ'רקסים עדיין שומר את החוברת ובה סימני האותיות הכוזריות שהיו חרוטות על הכתלים. מעט מדי אותיות כוזריות לוקטו עד היום. איש אינו יודע לקרוא, קל וחומר להבין. שפתם הייתה שונה לדברי בני זמנם מכל לשון אחרת. גם מי שמקדיש לכך את חייו לא הצליח לפענח. видите ли, это очень короткие надписи. Они до сих пор не дешифрованы. Никто не знает смысла отдельных знаков. איך זה קרה שאת ההירוגליפים הצליחו לפענח, שמפוליון, ואת הכתב הכוזרי אתם לא יודעים לקרוא עד היום? שמפוליון имел надпись на трех языках и тремя письменами. Здесь очень маленькие, короткие надписи. Вы их увидите в Эрмитаже, в Петербурге. Никто не знает, как их озвучить. Нельзя читать, поэтому нельзя писать. כך נראות הכתובות המסתוריות החרוצות באבן, תעלומה נשגבת מבינתנו.
שאר המלומדים תרים אחרי איטיל על גדות הוולגה במסלולה הנוכחי. אני יושב על פי הנהר, כתב המלך יוסף באיגרתו, בעזרת שדאי אני שומר על פי הנהר, ולא אעזוב את הרוסים הבאים בספינות לבוא בים, ללכת לישמעאלי. יש אומרים ששם העיר, אסטרחן, מקורו במילה הכוזרית טרחן, מושל. וזה היה עורק הסחר הראשי. הבעיה הגדולה באיתור החלום הזה, ושמו איטיל, נובעת מן העוצמה והגיוון הגדול של הדלטה של הוולגה. כל האזור הזה מכוסה יובלים, מפורץ מפרצים, שמשנים את דרכם במשך השנים. השאלה עומדת, האם איטיל אכן נמצאה כאן, כפי שרוב המומחים סבורים בימינו, או שהיא מתחבאת אי שם בין היובלים, בין הפלגים של הדלטה הענקית הזאת, ולעולם לא נוכל למצוא אותה. כמו בימים ההם, כשהפליגו המוסלמים לאורך הכספי לאיטיל, כך גם עכשיו, באים לעשות עסקים באסטרחן. רק שהיום אין אלה סוחרים סתם, אלא שר איראני. ומצפה לו קבלת פנים החניפה. מה בפיו? פנייה נמלצת לחידוש הברית העתיקה בין שני קצוות, מה שהוא עדיין מכנה ים הכוזרי. אנו לומדים, הייתה בנויה כולה עץ, לפיכך קשה היה לה להשתמר. ישב בה רוב מוסלמי, נוצרים, עובדי אלילים, ומיעוט של האצולה היהודית. שווקיה מתפקעים מגודש, ופרבריה אחוזות גנים. צומת הומה של מיקח וממקח. גם כעת, הרובע העתיק של אסטרחן צפון עץ. כשהחריבו מוסלמים או נוצרים בתי כנסת בתחומה, הגיבו הכוזרים חד וחלק בשריפת מסגדים וכנסיות בעיתים. הפגנה של הזדהות, נקם, ואולי גם תחושת אחריות של המלך היהודי היחיד בעת ההיא לגורל אחד לדם. אי שם בין הביצות, בדלטה של הוולגה, מתחת לפלגים המשנים תדיר את כיוונם, נחבט לה איטיל. קליפה של מים רדודים מכסה עליה מפנינו. המקורות קובעים בדייקנות ששטח העיר היה נון על נון פרסה, 50 על 50. נוסעים סיפרו כמה ימי רכיבה נדרשו כדי לבוא בשעריה. המדענים מתאמצים לחשב על פי הנתונים האלה היכן קבורה איטיל, איפה תמונים ממלכים, וקצרה ידה. הכוזרים ידעו להזכיר את מתיהם בשיטה יעילה אף יותר מזו שנקטו הפרעונים כדי להחביא את עצמם במדבר. את מלכיהם על אוצרותיהם היו הכוזרים טומנים במותם מתחת למים. על פי המסורת, היו הכוזרים מתים את אחד מיובלי הוולגה, קוראים קבר בערוץ המיובש, ובתום המלאכה עורפים את ראשי העבדים, ואז מתים את הנהר חזרה, כך שהמים ישתקו מעל הקבר. עד היום לא נמצא ולו קבר מלכותי אחד. כמו חומת מגן סוגרים המים על איטיל. הארמון, בתי הכנסת, הארכיב הקיסרי, עודם מחכים למוצא ישר. או שמה, כבר התמוססו במים. האם נחרבה איטיל באחריתה, או רק נשטפה לה לנצח בתהפוכות הזרמים? בפינה אחת של הדלטה, תל יחיד, אין אחר, מימי הכוזרים. האומנם שם מחכה איתי. הגישה רק במעבור. מה
מעבורת מיושנת של כפריים, המפליגה פעם ביום, לקרבת תל צמז בילקה. הכוזרים, נזכיר, קבעו את בירתם באיטיל במאה השמינית, והעיר שגשגה לאורך 200 שנים לפחות. מי שיגיע לאיטיל ראשון, אין לחזות מה יגלה. הארכיאולוגים שאימנו סורקים כבר שנים אחר איטיל. מוניטין ורווחים מובטחים לבני המזל. איטיל. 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 Я бы так не утверждал точно, что это Итиль. Ну, если... Итиль, Женя? Нет, это не Итиль. Это казахский город. Итиль, Миша? Вряд ли. Итиль? Нет. Вы видите здесь следы большого города. На необозримое пространство, куда вы только не посмотрите, вы видите, усыпано все керамикой и кирпичами, обожженными, из которых строились большие здания. На необозримом пространстве. Это был очень большой город, и здесь доказательства налицо, даже без раскопок видно. Эйн шмира бэзэ баздилькая, кавэя хафирот анисиониот пэурим басаде. Аладфанот, питьонот шекедай лэаамик баавурам пи кама, эль митахат лифне акарка. Аэмэт шеад ко, рак герду эт пне ашета. Шудэдэ атикот цилку микан, ютер мишенатлу ахокрим. חוליות של ציידי האוצרות ניקו מכאן על פי השמועה, פסילי הקרבים מגולפים ועוד מזכרות שמחיריהן נלחשים מפה לאוזן במאפיה של המתעשרים מן העבר. כאן תמון ולו שמץ של סיכוי לסנסציה עצומה בפי כל קנה מידה. צריך הרבה מאוד דמיון כדי לשחזר את הבירה היהודית העבודה הזו. העיר הזו מעריכים על פי אחדים מן המקורות כי שתי שביעיות מתושביה היו יהודים, ובהנחה שבסך הכל מספר תושבי העיר הגיע ל-30 אלף, יכול כל אחד לעשות את החשבון בעצמו. Развалины дворца царя Иосифа надо искать здесь. Вот здесь, да. Целый вон кирпич, вон это... целый взять. Это, да, вот целый взять, да. Это... Повернуть его. Вот там смотреть следы, вот на гипсе. Иосифа? Иосифа, да. לפי התיאור במקורות היהודיים, היה רק בניין אבנים אחד שמותר היה להקים אותו באיטיל, אם אכן זוהי איטיל. זה היה ארמונו של המלך. הוא היה מסוגר בו עם 25 נשים ו-60 פילגשים, לא עלינו. ומי שהיה נכנס אליו צריך היה לפעול אפיים ארצה, להשתתח בכניסה, ורק המלך, המשנה למלכות, יכול היה להיכנס אליו זקוף, כשהוא אוחז בידו מוט עץ בוער. כסימן להכנעה ולכוח האלוהי שישנו לקגן. אם זו איטיל, כל זה היה כאן. באיטיל היה המלך הכוזרי יושב למשפט בין נתיניו. מעשייה מאז מתארת כאין משפט שלמה. סוחר עשיר מת, בנו ועבדו התנצחו למי הירושה. עסק המלך להקיס דם משניהם על עצמות הנפטר, זה שדמו ייספק בעצם. הוא הזכאי לירושה. Мы говорим, хазарское время очень скромное. Мы очень скромно говорим. А когда мы найдем автограф царя Иосифа, тогда уже все будут убеждены. Тогда мы всех убедим уже. И ученых, самое главное, в том числе. Рак Евгения Шнайдштейн משוכנעת עד עומק נשמתה, יהודיה עקשנית, שאפילו פרסמה על חשבונה ספר ילדים על הכוזרי. לא הסבירה לי... היא איננה רוצה לעלות כמו כולם לישראל. וכי מי ידאג לכוזרים בהיעדרה? בשעות כאלה ניצת הדמיון למחשבה על מתנדבים מישראל וארכיאולוגים שלנו, שיעלו בעתיהם על המתחם המוזנח ויפסקו אחת ולעולם. האומנם איטיל. Пока здесь terra incognita. Пока здесь хазарская Атлантида. Хазарская Атлантида. Надо искать. А кто ищет, тот всегда найдет.
הקרמלין של אסטרחן, לאורך מאות שנים מושב השלטון, שמם. מבירה של קיסרות הידרדרה אסטרחן למעמד עיר שדה נידחת. אחד המוצרים המובהקים של הכוזרים, אז כעתה, מדגה. השוק של אסטרחן, ממש כמו איטיל, בתיאורי הנושאים לפנים, עמוס ערימות של דגים, מן הוולגה ומים הכוזרים, הכספי. דגים שיעמדו במסע המפרך אל לקוחות בבזרים של הדרום. דגים שלא יסריחו, לא מן הראש ולא מן הזנב. דגים שהלוחם יוכל להניח בכיס ארוכה. דגים מאושנים ומלוכים, מיובשים ומושרים, שטעמם, למי שמתעקש, שומר על טריות לאורך זמן. ורוסים חדשים מחוללים בתוך ריחות הדגים אל מול קיוס המציע וודקה תוצאה דם. הוולגה משנה את אפיקה, ואילו הים הכספי משנה את מפלס מימיו. היום גבוהים פני הים בעשרות מטרים, לא פחות, מכפי שהיו בימי איטיל. הים גואה ומציף את החופים, ובולע לקרבו גם את ספונות הכוזרים. רואיצ'י הירוקאווה, צלם יפני באדום, בחן תצלומי אוויר של אי קטן, שהיה ושקע בצפון הכספי, ממש מול שפך הוולגה. איצ'י סטבנקה. ממרומים יש לאי צורת לב. האם זה מקומה של איטיל? זה הסיכוי האחרון. לפני שנים אחדות ארגן הירוקאווה משלחת קטנה לבחון את ההשערה. את המימון גייס מתחנת טלוויזיה. טלפנתי לטוקיו. מה ליפני ולכוזרים? סיפור מסובך, השיב לי, והזדמנות אספר לכם. את שמו של הירוקאווה שמעתי לראשונה מפי עמיתו, ארכיאולוג מוסלמי מדגסטן, מורת מגומדו. הנה הוא. קבוצה של הרפתקנים, במובן היפה של המונח, יצאה איפה, היה זה לפני כ-8 שנים, לחפש את איתי. על האיש ההלך משקש. את החתול התבינו למזל. עם החתול ועם הפועלים בשכר דולר ליום עבודה, יצא הירוקאווה בספינת הדייג ששכר למצוא לבדו את הבירה הכוזרית. הם הצטיידו באספקה לשבוע, בכלי חפירה, ויצאו אליהם. היום האיצ'י סטבנקה כבר נמחה מן המפות, נבלע לגמרי מתחת למים העולים. אז עוד בצבט מעל הגלים. שום יישוב לא היה כאן זה מאות שנים. סטבנקה בגסיסתו היה למעין שמורת טבע בלא השגחת אדם, אי של ביצות וסבך פר. הירוקאווה ואנשיו ירדו אל החוף, או מה שעוד נשאר ממנו. הארכיאולוג המוסלמי מגומדוב, קצין לשעבר בצבא האדום, שאף הוא נעקץ כהוגן ביתוש הכוזרי, בכובע המצחייה הלבן, הבטיח לחברו היפני שעל פי חישוביו, רגליהם דורכות בעיתים.
מגמדוב, אגב, דעה שלילית נמרפת על כל שאר הארכיאולוגים ברוסיה, והם גומלים לו בחרת. מה שהחל אצלו כתחביב, פרשת הכוזרים, הפך למטרת חיים. על האי קשה לומר שזו חפירה מקצועית. רק חיטטו פה ושם, נאבקים בבוץ, ובכל פעם ינצח הבוץ. ואולם, מן המסוק, עוד אפשר היה אז להבחין בקלות בקווי חומות. אין שום ספק, פעם ישבה כאן עיר גדולה ובצורה. האם הגענו סוף סוף אל איטיל? האם זה מה שנשאר מפרסומה המרהיב של הבירה היהודית? רק שרידי החומות? אם זוהי איטיל, הרי שחמקה מפנינו, ממש כמו סרקל, אל המצולות. מאות שנים יעברו בטרם יגיע תור השפל, ובטרם ייסוגו שוב מי הים הכספי ויאפשרו גישה. בהירוקאווה היה תקציב למבשלות ולמטבח שדה, הנאה גדולה מן התבשילים לא הייתה להם. להקות של יתושים תקפו את החבורה, סופם שחרף ההתלהבות על התגלית נאלצו לעזוב בידיים ריקות. נו, אתה רוצה לנסוע איתנו עוד פעם לכוזרים? אתה יודע כמה יש מוסקיטים שם, כן. המון מוסקיטים, אני פחדתי זה, כן, אני... זה מספיק, טוב. אני לא רוצה יותר. אני מפחד מוסקיטים, כן. את העברית למד הירוקאווה מאשתו הראשונה, קיבוץ מקיפה שעבר. זה יוקר, עכשיו הוא חולך יוקר. אביו היה מושל צבאי יפני בסין הכבושה, ושם פגש פליטי שואה יהודים. סקרנותו התעוררה, הכוזרים נראו לו חוליית קשר היסטורי בין ישראל למזרח הרחוק. זה היה רומנטיקה גדול שלי. אתה חושב שמצאת את הבירה הכוזרית? בזמן שאני ראיתי אתך מהשמיים, אני חשבת שזה בטוח, זה אחד שהסתובבן כאן, זה איטיל, כן. זה הבירה הכוזרית. בירה הכוזרית, כן. זהו בינתיים המבט האחרון שתוכלו להעיף על בירת הממלכה הכוזרית. איטיל, זו שבה ישבו המלך יוסף ואבותיו בידי שנה בשנה, מסוף כסלו, בימי חנוכה ועד לקיץ. אני יושב בה, שרי עבדי ומשרתי, והארץ שמנה, כתב יוסף לפני 1,000 שנה, שיהי רצון מלפני ממליך כל מלך, שיתמיד כיסא מלכותי עד סוף כל הדורות. תפילתו לא נהנתה, תם עוד מסע. החידה לא פוצחה, ועוד דרך לפניי, שמה בשאר מחוזות הכוזרים, פתרונים. אולי, אולי מזומנות לנו הפתעות על פסגות הקפקז, בשפלת הונגריה, בקייב, שממנה תיפתח על הכוזרים, הרעה. יהודי הונגרי, ארתור קסלר, הרעיש עולמות לפני כ-30 שנה בספרו השבט ה-13. הכוזרים שהתגיירו, כך טען, הם אבותיהם של האשכנזים. ואם כך, האשכנזים הם כביכול ספרדים ממוצא טורקי. חוקרים רציניים פוסלים את ההשקפה הזו, יש הסברים טובים יותר לקושייה, מניין באו ראשוני היהודים לפולין ולרוסיה, מצרפת, מגרמניה. אבל הפנטזיה חזקה יותר. המשורר הנשכח זלמן שניאור האמין שגרגרנותו וחוסן גופו באו לו מדם הכוזרים. יעקב שבתאי הסופר דימה לראות כוזרים ברחובות תל אביב. רומנים נכתבו על סיפור אהבה בחצר המלך היהודי באיטיל. אוסקר באום, יהודי צ'כי, חיבר את עם נסוך תרדמה. ולאחרונה מאיר עוזיאל טבע הרפתקה סבוכה בתוך התפאורה של המעצמה היהודית האבודה. פול וקסלר, בלשן מאוניברסיטת תל אביב, הוציא לאור כמעט בדממה מחקר מרתק על האשכנזים, עם סלאבי טורקי המחפש את זהותו היהודית. בחנויות לספרים משומשים גובים מחירים מופקעים בעבור קזריה, ספרו של אברהם פולק, קצין מודיעין והיסטוריון, שלפני 50 שנה פרס את יריעת הממלכה שהייתה בעיניו גלות ללא נחם.
הוא שילם על כך בקריירה שלו מול מלומדים שמרניים, ספקניים. בקצרה, ענן הרומנטיקה שהעלתה עלילת הכוזרים מסרב לשקוע. באינטרנט הוקם עכשיו אתר מיוחד לחובבי כוזרים. ואני מייחל לרגע שבו תארך בארץ תערוכה ראשונה מאוצרות הכוזרים, מתעודותיהם וכלי הפולחן. ויקומו התורמים לממן חפירות הצלה של כל מה שעדיין מסתתר שם. רק כך נוכל לברר מה באמת התחולל לפני 1,000 שנה. בחטף, כאילו משום מקום, הופיעו שבטי נוודים טורפיים ובחרו עול תורה. בבת אחת נעימו. במרחבי הקיסרות שכוננו על פני כ-300 שנים נשארו תביעותיהם. כלי מלחמה וחקלאות, חפצי קודש ומצבות, חומות מבצרים ומסורות ההולכות ונמוגות. הם היו יהודים, אבל יש אומרים שנהגו להקריב קורבנות, וכנראה שרפו את גופות הנפטרים. מסורת הייתה בידם, כי מבני שבט שמעון באו, אבל נושאים ייחסו אותם דווקא לשבט יששכר. גיאוגרף ערבי מספר, כל שכניהם כפופים לו למלך הכוזרי, והיה פונה אליהם כאל עבדים, והיו סוגדים לו בהכנעה. על שפת הסמבטיון כתב בהתרגשות התייר התימני אלדד הדני, ראה את שבטו של משה רבינו, והישמעאלים פורעים להם מס מפני פחדם וגבורתם. ובירושלים ממשיך מישהו להפיץ כרוזים על שמשות המכוניות. כל האשכנזים הם כוזרים. שבועות ארוכים סובב צוות הטלוויזיה במרחבים של הארץ שנחשבה מעבר להרי חושך, ארץ גוג ומגוג המסתורית של היהודים האדומים. המסע אל כזב. על המדרגות המטפסות גבוה על המצוק עלה הנסיך הכוזרי 20 שנה לאחר התגיירות משפחתו. הוא בא בראש חייל גדול לנקום את חרפת אחותו. כתום 100 שנות קרבות בין הכוזרים לערבים, הסיעו את בת המלך הכוזרי בחתונה פוליטית למצביע המוסלמי. מבצר דרבנט, שער ראשי ערים אל הקווקז, היה עמדת הגבול. השנה 762 לספירה. הנסיכה הכוזרית שיננה בשקידה את הקוראן, ורק אחרי שסיימה, שלחה לחתנה לאמור, אתה רשאי לעשות בי כחפצך. כעבור 4 חודשים, הורעלה למוות. המלחמה התלקחה מחדש. מעולם לא נפלה הכרעה במלחמה ההיא. לחץ צבאי עצום הופעל על הכוזרים להתאסלם, כשאר עמי האזור. אבל הם נצמדו בעקשנות ליהדות. על החומות האלה של שער השערים, פידר בן, נולד הפתגם הערבי, המקבילה של אל יתהלל חוגר כמפתח שלנו. הפתגם הערבי אומר, אל תתפאר כאילו כבר הבאת את ראשו של הקגן הכוזרי. עד כדי כך נחשב הדבר ביניהם. הם פחדו מפני הכוזרים, ועל החומות כאן הניחו דלויים הלוחמים הערביים בדמות ראשו של הקגן, כדי להרגיע את עצמם שאכן בני תמותה הם הכוזרים. האמת היא שהקגן היה רק השליט הסמלי, הרוחני. מי שיצא מול הערבים היה שר הצבא, המלך. והמלכים שלחמו סביב החומות האלה הם שדחפו אל היהדות, ובעזרתה כרסמו בסמכותו של הקגן. היום שער השערים של דרבן הוא אתר של חסד, סגולה לאושר. כמו בימי הכוזרים, הקווקז הוא ערב רב של עמים.
בליל של דוברי 70 לשונות, בשטח שאיננו גדול משטחה של ספרד. הונים בני עטילה ועברים, לסגינים ולקים, כל עם ומנהגיו, וכולם חיים יחד ולחוד בחיכוך סובלני. בדיוק כך היה בימים ההם. על המבצר המשקיף אל המעבר הצר שבין ההרים לחוף הים הכספי, משלחים זוג צעיר לכלולותיו. המבצר נשאר כפי שהיה בעת שנבנה בידי השושלת הפרסית, בזמן שהכוזרים הופיעו לראשונה על גבולם כמעצמה מסוכנת, טרם עליית האסלאם. וגם שביתות הנשק עם הפרסים נערכו באמצעות חתונות פוליטיות. כדי לבנות את החומה הזו, מספרת האגדה, צריך היה הקיסר הפרסי לרמות את המלך הכוזרי. הוא עשה עמו ברית, קיבל את ביתו של המלך הכוזרי לאישה, אבל כנגדה נתן לו שפחה שהציג אותה במרמה כבת המלך הפרסי, ואז השלים את בניית החומה בהסכמת הכוזרים. החומה שנבנתה כדי לעצור אותם, נבנתה בהסכמתם. ככה האגדה. ואז מוסיפה האגדה ומספרת, הופיעה מפלצת מדברת מעל הים, והבטיחה למלך הפרסי כי יותר לא יבקיע איש מצפון את החומה הזאת, חומת דרבן. וכך היה. הכוזרים לא הצליחו להבקיע דרך. דרבנט נשארה אבן הגבול בין יהדות לאסלאם. בבית העלמין המוסלמי העתיק למרגלות המבצר, רק שם, בין הקברים, עדיין ביליתי זכר למלחמה ההיא. המסורת מספרת שכאן הובאו למנוחות 40,000 לוחמים מוסלמים שנפלו חללים מחיצי הכוזרים. זהו מקום פולחן לסביבה כולה. מכל קצווי הקווקז באים עולי הרגל המבקשים מזור ומזל להתברך בין חיילי מלחמת המצווה בכוזרים שמובטח כי מקומם בגן העדן. עזר ישיש משגיח על החצר. זהו מקדש עממי צנוע המרתק אליו את עניי הסביבה. ובכל יום קוראים פעמים רבות את הפתיחה של הקוראן לעילוי נשמות גיבורי המערכה הנוראה מול הכוזרים. בדבקות ולשם פרנסה. האגדה הערבית מתארת כיצד השתאה המלך הכוזרי להיווכח שהחללים המוסלמיים בדרבן עולים הישר השמיימה, ואילו לוחמיו שלו נשארים מוטלים בשדה הקטר. קברו של המצביא הערבי שנפל, מסלמה היה שמו, הפך אצל הכוזרים לבית תפילה, משום שזוהר בהיר עפף אותו בלילות הקרים ונגע למרחקים. סמנדר הייתה העיר הראשית של ממלכת הכוזרים בקווקז. זמן מה שימשה כבירתם. פעם ישב כאן מושל, זרובבל שמו. 40,000 כרמי ענבים מנו נוסעים שעברו כאן, ועיר שגגותיה בצורת דבשות גמלים. פרסומה של סמנדר הלך למרחקים. גם אם יישרפו בוסטניה ויעקרו, כך סיפרו, ישובו ויצמחו בעונה הבאה. כיום יושבים כאן בכפר טרקי בני הלאום הקומיקי על הרכס שמעל עיר המחוז מחצ'קלה. חוקרים סבורים כי הקומיקים הם כוזרים שבחרו להתאסלם לאחר נפילת הממלכה היהודית. והיהודים שחיו כאן נערך פוגרום לפני כ-150 שנה. הקרבות של הכוזרים עם הערבים ממלאים פרקים ארוכים בקרחי ההיסטוריה של ימי הביניים,
הפולקלור המקומי של הקומיקים שומר עליהם בריקודי חרבות ותלבושות זהות לאלה שלבשו הלוחמים הכוזריים, גילי צמר ארוכים שחורים וחובעי פרווה. הקווקז כולו משובץ אתרים כוזריים, יותר מ-100 במספר, ובכולם, בכל אחד ואחד מהם, דרכו רגליו של מורת מגומדת, הקצין שנעשה ארכיאולוג, מוסלמי שהתמסר לעניין הכוזרי. אנחנו באגצ'קלה, תל מבודד בדרך בו אחת שאת שנייה. סביב הפלג הקטן, חפר מגומדוב במשך חודשים ארוכים, יגע ומצא. Но больше всего, конечно, нам повезло вот на этом участке. На этом участке, где мы впервые нашли непотревоженный склеп, буквально напичканный... Мин החפירות האלה העלו משהו ששודדי הקברים לא יכלו לו. מערת קבורה שפתחה סדק אל הכוזרים של ימי ההתגיירות הראשונים. רגע המפנה מעבודת האלילים. רוב החוקרים סוברים שכאן, בקווקז, ולא בשום מקום אחר, כאן התרחשה... קבלת היהדות. ואגב, גם כשחפרו, המשיכו להסוות ממצאים כוזריים כפירות תרבותם של עמים אחרים בסביבה. מרק וילנסקי היה אז הצלם של המשלחת. יהודי ערירי, שהתגלגל לארץ הפרא הזו בבחרותו, ונשאר בחדרו באקדמיה למדעים של דגסטן, עם הסלילים שניצלו משיני העכברים. הציוד... ימי ראשית הקולנוע הסובייטי. שולחן עריכה שמסובבים ביד. ושוב, רק באמצעות שיירי הפילם האלה אפשר לראות את האתר כפי שהיה לפני שנים. כורגן, תל שלא ידעו מה בביתנו. עצמות ילד כוזרי ברגע חשיפתן. אט אט ירדו אל תוך הפירים שקרו. מגומדוב משוכנע שיש השתקה מכוונת בעניין הכוזרים, ולא איש כמוהו ייכנע לתכתיבים של תולעי ספרים כלשונו. הוא, איש השטח, מטיב לדעת מי הוא כוזרי. אבל אף הוא בספרו נוגע רק ביעף בעניין היהדות. אזכור חולף בלבד. זה עדיין לא באופנה. גם לא ברור שעוד הרבה תמון בעומק האדמה. וכסף לחפירות נרחבות יותר, אין. נגעו באוצרות רק בקצה המקוש. מן הקברים נשלף הקד עם הפיתוחים המעוגלים, האופייניים כל כך לכוזרים. הכל אגב, בחדרו הפרטי של מגומדו. Во-первых, кто видите череп Хазарина. Череп Хазарина недавно раскопано. ושוב, כרגיל ברוסיה, על פי המדיניות הישנה, הושלכו הכוזרים עמוק למחסן. הקד הזה היה צבוע צבעים עזים, קד יין. הכוזרים היו טובלים בשר בפנחת יין או חלב. בתוך הכספת, התגלית העיקרית של מגומדו. שימו לב לשיטת האחסון. אוסף של קופסאות גפרורים ישנות. ובתוכן, תכשיטים בשפע. עדיין לא נכתב מחקר יסודי
על פי הממצאים האלה. נימוסי שולחן של זוללי בשר, נשם שיניים מוזהב כוזרי. אפשר להסביר פעם תערוכה של המוצגים האלה בארץ, שאלתי, והתשובה זה רק עניין של תשלום וביטוח. במעווה ההרים, בלנג'ר, מחנה הצבא הכוזרי. זה המגדל, כן, מגדל, מגדל, זה הפתח. מכאן יצאו הפשיטות על המוסלמים והפרשים הכוזריים, הגיעו פעמים אחדות עד ארמניה ואיראן במסעות נקם ושוד. רק שרידי החומות נותרו על מקומם במעלה הגבעה. המחנה ניטש בנפול הממלכה הכוזרית ומאז לא נושב. החומות האלה עמדו מול אין ספור מתקפות של גייסות מוסלמיים. הכוזרים היו עורכים את עגלותיהם במעגל, מצופפות זו לזו, תוקעים את כידוניהם באדמה ומרכיבים עליהם את מגיני הברזל. וכך בולמים את ההסתערות בטרם יעברו להתקפת נגד בחטיבת פרשים הדוקה הרומסת כל מה שלפניה. שעון הקרבות ההן דבר. מה שיש פה, בגלל רעידות האדמה התכופות באזור, הכוזרים בנו את החומה של בלנג'ר עם שכבת משנה שפרופסור מגמדוב קורא לה אנטיססמיקה, כדי למנוע התערערות החומה ונפילתה ברגע של זעזוע או רעש אדמה. זו שיטת בנייה שלא הייתה כאן באזור אף פעם, וזו החומה הראשית שהקיפה את העיר. רק בשוליים עוד שרידי כתובת אחת, ולרגליה עוצר עובר אורח להבעיר מדורה לארוחת הצהריים. לא כך דמיינתי את בלנג'ר מן היום שקראתי עליה לראשונה בנערותי בכתבי ההיסטוריונים הערביים. הם סיפרו עליה בהתפעלות, ביראה, אך בתי העץ שלה היו למאכולת אש. הנהר עמוק המים הזה, הסולק, הוא חלק ממערך ההגנה העיקרי של הכוזרים בקווקז. הנהר והחומות שסביבו, סביב סביב, כולל זו שאנחנו רואים כאן משתפלת עדיין אל המים הכחולים. מבחינה היסטורית, הכוזרים מילאו כאן אותו תפקיד שמילאו כוחותיו של קארל מרטל בהרי הפיראנאים, כאשר בלמו את הכניסה המוסלמית לאירופה ואת הצפת אירופה כולה. את השער הזה הכוזרים סגרו. עד שהכוזרים נחלו כאן על הסולק את אחת המפלות הגדולות שלהם, מי הנהר, מספר ההיסטוריון המוסלמי, העדימו מדם כאשר הייתה התבוסה הזו, אבל זה היה בעצם גם הקרב הגדול האחרון בין הכוזרים למוסלמים, כאן על גדות הסולק. בקווקז מוטב לשוטט רק בליווי שוטר. האזור כולו שרוי היה במערבולת המלחמה העקובה מדם בצ'צ'ניה. אין עוד שלטון מסודר חזק, משטר של כנופיות. חיילים רוסיים על הכבישים מחכים לשחרור. בצידי הדרכים שרשראות של דוכנים שעיקר מרכולתם אלכוהול מכל הסוגים. הקווקז משיל מעצמו את העול הרוסי וחוזר להיות חבית אבק שריפה, מרוששת ואלימה. המזרח התיכון הצפוני, אני קורא לו. מצב רוח טוב, בלי תקווה. חיקויי שמפניה וזיופי פפסי הם גאוות ההתעוררות של היוזמה הפרטית, והצחקוקים מספירים פחד מפני התפוצצות. טרם הגיעו הנה חילות החלוץ של הכוזרים, כבר שגשג בקווקז יישוב יהודי צפוף. לפי אמונתם ישבו כאן עוד מימי גלות בבל.
בקהילותיהם של היהודים ההרריים, הגורסקי יברי, לא היו כלל כהנים או לוויים, ואת חרם דרבנו גרשום, העושה ריבוי נשים, כלל לא החשיבו. נערות היו נישאות בנות 13, 14, ובמקום חליצה נהגו ייבום. וגם בענייני שחיטה וטריפה הייתה להם מסורת עתיקה משלהם. בכפר מג'ליס ישבה עדה גדולה של יהודים הרריים, כאלה שאבותיהם השתתפו על פי המקובל בגיורם של הכוזרים. אחת מבנותיהם, סרח שמה בתעודה קדומה, היא שדרבנה את המלך אל היהדות. במג'ליס היו כ-200 בתי יהודים, רובם עסקו בגידול עשבי המרנה, שמשורשיהם הפיקו בעבר צבע אדום טבעי. Вот здесь синагога была еврейская. Не знаю. За этой стеной там была. Вот эти дома, все здесь евреи, этот, евреи жили в этих домах. Сейчас живут, да, все евреи жили. ליהודים האלה שפה משלהם, ג'הורי, כעין יידיש או לדינו של הקפקר. דרבן? לא, ירוזלים. תודה, זרו. Он азербайджанец. Чего вы потеряли? Они это снимают. Чего вы потеряли? Наич! Салам! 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 Коммунизм ניסה לטעת בהם את ההכרה, כי אין הם חלק מן העם היהודי. אלא בני שבט הטאטים, שבמקרה קיבלו פעם את דת משה. קהילה יהודית תחת לחץ מכבש להיפרד כליל מן העם היהודי. רובם אגב כבר עלו לארץ. גם סבתא תבוא לארץ. הג'ינג'י כבר ערך סיור היכרות בישראל. מחירי הבתים יורדים. השכנים מחכים לקבל את רכוש היהודים בפרוטות. משפחת יעקובו עורבת לרגע המתאים. דור אחרון ליהודים שחיו עם הכוזרים. Скоро поедем, наверное, все на землю обетованную. אנחנו יודעים שזו קהילה מאוד עתיקה. זה עכשיו הסוף של הקהילה פה בצ'פוט קטן? זה סוף. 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 בתי הכנסת של היהודים ההרריים מתרוקנים. 2000 שנות מורשת יהודית אחרת, נמוגות במהירות, על מנהגיה ותרבותה. הם יתאמו ביהדות שונה. Тут наша собственная беда в том, что разломался наш дом. А как бы вы считали, если бы ваш народ тысячелетиями, столетиями жил бы на определенной территории, имел бы определенные привязанности и вынужден был бы все это разломать и уехать в незнакомую страну. Вы считали бы это счастьем? Наш маленький народ, он болен, я считаю. Он находится на переломном этапе. Вот эта советская система, небрежение, неуважение к еврейской нации и необходимость скрывать свою принадлежность к еврейской нации, она породила расслоение горских евреев. И это такой беспрецедентный, мне кажется, случай в мировой еврейской истории, когда сами евреи породили такой псевдополитический миф о том, что они не евреи, а таты. Исчезнет ли через 50 лет культура вот нашего народа? Она в любом случае исчезнет в сложившейся ситуации. Останемся ли мы здесь, исчезнет. Уедем ли мы туда, исчезнет. И здесь, и там нас ждет ассимиляция в этом вопросе. В
בקעת היהודים, שופוט קטה בלשון המקום. עמק קסום במעבר הערים. מכאן, באיגרת אחרת, חברו היהודים לכוזרים, ויצאו עמהם תמיד במלחמה, ויהיו לעם אחד. Почему это место называется Чуфут-Кота? Чего? А, ну Чуфут-Кота. Потому что они жили здесь. Кто жил? Живут евреи. Евреи, да, евреи жили здесь. По природе живут это евреи. Ну, здесь да, жили, да, здесь. Давно. Евреи жили. Живут это евреи по переводу кота, это поле, полянка. Ну, это, еврейская полянка называется. Да, жили. Хайладим, табасараним альпим оцаам, лакху отану лесию. בלחץ פוגרום ועלילות דם, ביקשו היהודים יושבי הכפרים כאן לקבץ פזורינו מן ההרים ליישובים הגדולים. מבית העלמין העלו אותנו אל מקרת הרים. הנה הפתעה. ציורי סלע של הכוזרים, פרשים בסוסיהם, חקוקים בצבע. וטכניקה נאיבית. причём эти рисунки были не просто плодом их развлечений на досуге. Это были рисунки, связанные с их верованиями и обрядами. Они старались нарисовать то, что могло защитить их крепость. Какое-то животное, которое они почитали, или какое-нибудь антропоморфное изображение своего бога, которому они поклонялись. Мы знаем, что поклонялись еще живущие в Дагестане под властью хазарам племена, поклонялись Тенгри-хану. Об этом есть письменные источники, наверное, уже они известны вам. Вот. И можно предположить, что это вот так изображалось их верховное божество, которое по поверьям ездило на белом коне. Зоимкена Элохут. שקדמה לה אל האחד. דתם של הכוזרים טרם יהדות. בתמיר חן שורה היא בוינקסק של היום, מכינה הסוכנות היהודית עוד גל של עלייה. לא מזמן התפוצץ כאן מטען נפץ. השכנים מבקשים להכיש את היציאה. ואת פינוי הרכוש. חג שבועות שכולו תערובת של הסגנון הישן וההיכרות החדשה עם תרבות ישראלית. הקהל הזה בהגיעו ארצה הופך בעצם לגשר בין ישראל לקזריה. באמצעותם נמתח הקו המחבר את אור עקיבא וחדרה אל סמנדר ואיטיל. וגם אצלם הנגיעה בכוזרים חושפת עצבים רגישים. שנים רבות ניסו השלטונות להלביש עליהם את הכסות הכוזרית. ועכשיו הם מתמרדים נגדה ומתאמצים להשאיר אותה מעליהם. הם רוצים להיות ישראלים, ישראלים בלבד. הלוליקון שירייך אני כינו איכה ישוב בורות המים כיכר ישוב קרקע וספוגת את הר הבית בעיר העתיקה המורשת התרבותית המיוחדת כל כך של יהודי הערים נדחקת מפני העתיד. שוב קטר רבי עקיבא. שוב קטר רבי
בבית הספר הקטן, המורה מן הארץ. ושוב, לומדים שירים חדשים, נגינות זרות. מי מהם שמע פעם על זה שבקווקז היו מלכים גדולים, יהודים, כוזרים? מי מהם שמע על זה? Кто слышал здесь, что был цар, что его звали кузар? Кузары. Здесь, недалеко отсюда. По-моему, это был близко на... אף אחד לא שמע? לא. שהיה מלך גדול, צר גדול, בקווקז, יהודי, וקראו לו חנוכה. הקהילה יוצאת, אבל כתמיד יש שיבחרו להישאר, ומן הארץ נשלח כסף לשיפוץ בית הכנסת בפיאטיגורס. מורה הדרך שלנו, מלחין המוסיקה שברקע הסדרה הזו, בן ליהודים ההרריים, כיום איש אריאל, איננו רובה נחת מן החטטנות שלנו. למה אתה כל כך מודאג מהשאלות שאני שואל על הקשר בין היהודים ההרריים לבין הכוזרים? מה כל כך רגיש שעושה לך מצב רוח כזה? קודם כל, השלטונות הסובייטיות ניסו להפריד בינינו, בין קהילה שלנו, קהילה עתיקה מאוד יהודית, ובין עם יהודי כולו. ואז הם באו עם טענה שאנחנו קיבלנו את היהדות בימי ביניים מכוזרים, או אנחנו חלק מהכוזרים, בשביל להפריד אותנו. ובגלל זה לא רק אני, כל יהודי הררי הוא מודאג לזה, שזה עובד יותר לאידיאולוגיה סובייטית מאשר למה שבא מדם, אומר לנו שאנחנו היהודים בקהילה מאוד עתיקה. אתה חושש שבסרט הזה שלנו עשוי להיגרם נזק לקהילה של היהודים ההררים בארץ, אם אנחנו נלך בכיוון שהם קשורים, שהיהדות שלהם קשורה לכוזרים? אני חושב שכן. מזיקה אל הכוזרים תורדת גם קהילה יהודית שונה לגמרי, בקצה השני של האימפריה הכוזרית. סביב שנת 900 לספירה התחוללה מלחמת אזרחים מרה, וזהו הסרט המשחזר את מסעם, בריחתם, של המדיארים, השבטים ההונגריים שנגפו מקזריה שבחיו אל מולדתם החדשה על גדות הדנוב. נקודה חשובה, ראש ההונגרים צעד לחם אחד משבטי הכוזרים, הקברים. הכוזרים האלה היו ראש החץ של ההגירה שלא מכבר ציינו מלות 1,100 שנים להאחזותה בהונגריה. כך הגיעו כוזרים יהודיים גם אל מרכז אירופה. בהונגריה נחשב מסע הקרב ההירואי הזה להולדתה של האומה. המלך ארפד כבש לאנשיו ארץ מקלט, ויורשיו עוד ישובו ויזמינו כוזרים יהודיים להצטרף אליהם. האומה ההונגרית צמחה מתוך קזריה, והונגריה, שלא כמו ברוסיה, אין מתכחשים לתרומתם של הכוזרים למדינתם. לערך באותה תקופה ייסדו המלכים הכוזריים היהודים את העיר קייב, בירת אוקראינה של ימינו. הייתה זאת תחנת סחר על הנתיב לגרמניה. יום השוק בה היה בשבתות, ומכאן כינויה סמבטס. דגם העיר העתיקה בליבה של בירת אוקראינה איננו נותן כמובן שום אשראי לכוזרים. אבל אחת משכונותיה העתיקות קרויה ז'ידובקה, היהודית, כפי שאחד השערים היה שער היהודים לפני שהוסב שמו לשער הזהב. הייתה זו עיר מוקפת חומת עץ פתלתלה. קהילה אדוקה ישבה כאן במאה העשירית תחת שלטון הכוזרים, ואנשיה הכירו יפה את כל פלפולי התלמוד והפוסקים, והשתמשו בביטויים מובהקים של תלמידי חכמים, כמו הקרן הקיימת לעולם ועד. השורשים היהודיים של קייב נעקרו מתודעת תושבי העיר. הם מונים את דברי ימיהם
רק מראשוני הנסיכים הרוסיים, ולא מימי הכוזרים שכוננו את העיר. אין הם רואים סיבה להתגאות בכך שעובדיה, מנשה או חנוכה, הקיסרים הכוזריים, הם שהניחו פה את אבן היסוד. את העדויות לאושרה של קזריה בעת ההיא מצאנו סוף סוף במוזיאון של קייב. תכשיטי הזהב המפוארים ביותר של הכוזרים. וכנראה אי אפשר היה להסתיר מטמון שכזה או להכחיש למי היה השייך. התכשיטים האלה חולצו משני קברים בשנות ה-20. באחד מהם הגיע המשקל הכולל של הזהב ל-2.5 קילוגרמים. תכשיטים שקישטו גברים, נשים וגם את סוסיהם. בעצם זוהי תרועת השגשוג האחרונה של קזריה, סוף עידן התפארת. צעד אחד לפני תהום המפלה. הזהב נתגלה, ומה על שאר ציוני היהדות? הלכתי אל גדול המומחים, אוקראיני שנעשה פרופסור בהרווארד. It is strange that we have no finds of any cultic as a Jewish buildings and so on from the Khazar period. Even here in Kiev, strangely enough, no synagogue that was or the remnants of synagogue that were found, which is somehow strange. למרבה המזל, התגלגלה עוד לפני מאות שנים עדות מקייב ההיא למרחקים, אל הגניזה בבית הכנסת הזה בקהיר העתיקה. לפני כמאה שנה הועברו תעודות הגניזה לקיימברידג' ודורות של מלומדים רוכנים מאז אל האוסף היקר הזה של חילופי איגרות בין הפזורות היהודיות של ימי הביניים. ביניהן מכתב מסתורי בעברית, שונה מכל שאר התעודות, ועניינו בקשת עזרה לפדיון שבועי. החותמים נשאו שמות משונים. סקרנותו של אחד החוקרים ניצתה. This had an air of antiquity about it. It belonged somehow to the 10th century. You could tell by the archaic quality of some of the letters of the alphabet which are used. And I saw the names were very strange, names like Gostata, Kiavar, which I had never seen before in Hebrew documents, and a strange a word at the bottom which didn't seem to be written in Hebrew at all. ההערה הזו בשוליים בטורקית אומרת קראתי. פקיד כוזרי אישר את שיגור המכתב, ובו הבקשה לתרומות לשחרורו של בעל החוב היהודי מקייב. שמות יהודיים כמו יצחק הפנס, זה ברור, סיני בר שמואל, כן, יהודה בר יצחק, אבל יש... השנה הייתה 930, שלהי עידן הכוזרים. שמות החותמים התגלו כשמות כוזרים יהודים. זהו אגב כתב היד הקדום ביותר מרוסיה שנמצא אי פעם, ולא במקרה הוא כתוב עברית תלמודית. קייב נפלה בידי חילות הרוסים ראשונה. הוויקינגים, שהתערבו אחר כך בשבטי הסלאבים, שטו במורד נהר הדניפר, וכך הפקיעו מידי הכוזרים את נתיב הסחר שעמד לרשת את מקום הוולגה והדון,
כאפיק הייצור של עבדים ופרוות. הרוסים באו בספינות המלחמה מן הצפון, מתוך עולם שורץ מפלצות ושדים, והחלו במיגור האימפריה היהודית השכנה. שרשרת ארוכה של קרבות בין פרשים לספנים, שהדיה נחרטו בכרוניקות הרוסיות הקדומות, ורישומים מבולבלים ועתירי דמיון. בזמן מה עמדו הכוזרים בלחץ והתגוננו בהצלחה מפני אויב עדי. העדות העברית היחידה על הקרבות בין הרוסים לבין הכוזרים בשלהי ימי האימפריה היהודית הזו באה לנו מן המסמך הידוע כמסמך שכטר כאן בספרייה של קיימברידג', המספר לנו על הניצחון האחרון של המצביא היהודי פסח על אולג, הנסיך המיתולוגי הרוסי בסוף המאה העשירית. וכך אומר המסמך הזה: ויצל פסח את קזר כנראה מיד רוסו, ויח את כל הנמצאים מהם לפי חרב, ומשם הלך על הלגו, הוא אולג, למלחמה, וילחם כנראה 4 חודשים, ויכניעהו אלוהים לפני פסח. הקרב האחרון שידוע לנו על ניצחון כוזרי יהודי על הרוסים לפני הנפילה. הנפילה התרחשה בשנת 965 לספירה, לפני 1,000 שנה. המנצח היה סוויאטוסלב, הנסיך הרוסי של קייב. הגיעה לידינו עדות אחת ויחידה על פרשת סופה של המעצמה היהודית. מתוך קימוץ במילים, כמעט כלאחר יד, תיאר כהן דת רוסי את המפלה. במרתפי הספרייה במוסקבה נשמרת מכל משמר הכרוניקה של המערכה ההיא. ואגב, שום מקור עברי לא תיעד משום מה את התבוסה הזאת. יש מאמינים שלא היה זה הקץ, שרק סרקל נכבשה והטיל שרדה, שעוד המשיכה להתקיים ממלכה כוזרית מוקטנת, חלשה. ראיות של ממש, אם היו כאלה, עבדו. הכרוניקות הרוסיות אינן מאירות את עינינו לגבי פרטי המלחמה. מדוע נגפו הכוזרים? הכיצד זה נסתלקה לפתע יכולתם להשיב מנה אחת אפיים? מלומדים אנטישמיים ברוסיה גורסים, היהדות היא שהחלישה את הכוזרים, והיותה נטע זר בארץ לולה. В начале которой идет текст повести временных лет, где сообщаются сведения о хазарах. Иде Святослав на козары, козари же выйдоша против ему с князем своим Каганом, и побеждение град их белую вежу взя. הקורת עלה על הכוזרים, ומן הגבהים שאליהם נסקו, נחבטו באחת אל קרקע של מציאות חדשה. שברה של האגדה הגדולה שנפסקה ולא גבעה. הנזירות שהסתננה אט אט אל חבלי הכוזרים חתרה תחת המורשת היהודית שהשאירו. יש טוענים כי רק כפסע היה בין היהדות לבין כיבושה של רוסיה כולה. ממחילות הלברה בקייב יצאה הנצרות מנצחת. לפי האומדן באו אז תחת שלטון הרוסים כ-10,000 יהודים כוזריים, לא יותר, מיעוט מבוטל, שבתוך שנים לא רבות יחווה על בשרו רדיפות ומעשי טבח.
קייב, עיר אדוקה עד היום, שחידשה את כנסיותיה. הנצרות ניצחה אז את היהדות, ולאחרונה גם את הקומוניזם. על כותלי הכנסייה ציורי פרשת ההדבלה לנצרות של הנסיך ולדימיר, 30 שנה בלבד לאחר נפילת קזאר. ולדימיר עוד התלבט שם המוטב לו להתגייר, וזימן חכמי דת יהודים כוזריים לוויכוח. מאוחר מזה, ולא גיבוי הממלכה הכוזרית, נשבר כוחה של היהדות ברוסיה. ולדימיר הכניס את הסלאבים תחת כנפי הכנסייה והשלים את הטיית מהלך ההיסטוריה בחלק זה של העולם. היהדות נגפה, והמוני הכנסיות צלילם גבר. ומעל קייב מתנשאת האנדרטה של ולדימיר, המסמל לרוסים את תקומתם כאומה. ולי, את שברונה של יהדות, שניצחה וניצחה וניצחה, ולבסוף הפסידה, בקרב אחד מכריע. ברחוב אולג, ברובע העתיק של קייב, שומרים את שירו של פושקין, שהנציח בחרוזים את מר גורלם של הכוזרים. Помните повесть о вещем Олеге? Делаем, вот именно делаем повесть. Повесть, помните это? Ну, а как же? Так ныне сбираются вещи Олег отмстить неразумным хазарам. А что именно вас интересует? Отмстить неразумным хазарам и с полой нивы за вещи набег обрек он мечам и пожаром. Обрек он мечам и пожаром. Дружиной своей в цареградской броне князь по полю едет на верном коне. Из темного леса навстречу ему идет вдохновенный... כל אחד ברוסיה מכיר את השורות האלה. הזיכרון של הניצחון הזה על הכוזרים בשנת 965 חי גם כאן, גם עכשיו, ברחוב אולג, בקייב של סוף המאה ה-20. קקניני סברי צב ישצ'י אולג, התמסטיץ נירזומים חזרם. ואולג, החוזה, הנסיך, הזדקף, קם, להקות בכוזרים הנברים. כל רוסי מצטט את השורות האלה. הם זוכרים, ואנחנו צילקנו את ספר הכוזרי של רבי יהודה הלוי מתוכנית הלימודים. בידי העותק הקדום של החיבור הזה, כתוב ערבית באותיות עבריות. וזהו התרגום הראשון של יהודה אבן תיבון לעברית. ובו תיאור מעמד ניצחון רוח היהדות בחצר המלך הכוזרי. לעולם, לעולם לא נדע לאן נעלמו הכוזרים שהחזיקו בגבילי התורה האלה. שחקקו מנורות על מצבות, שידעו עברית למהדרין, שמשלו מאיטיל על קיסרות רחבת ידיים ומסרקל יצאו למלחמה. היכן הם מתחבאים? והתשובה היחידה האפשרית, הם מסתתרים קודם כל בנו, בכמה מטיפות הדם בגופנו. לבטח איננו ממשיכי הכוזרים, אבל במהלך הדורות נספגו בעורכי היהדות, זער פה, זער שם, גם הקהילות הנכחדות האלה. הכוזרים היו לחלק מאיתנו, אולי רק חלק פעות, אבל משהו מהם נשמע. לא הכל עבר. ואפילו נתמיד להתנער מזכרם, המלכים עובדיה ויוסף, חנוכה ובנימין, אהרון ומנשה, נשיא ומנחם, השליטים התקיפים של ערבות הצפון, כולם, כולם יישארו פרק מרהיב, יחיד במינו בקורותינו. ובשבילי נסגר מעגל. הסקרנות שהצית בי עלילת הכוזרים בנעוריי לא באה לגמרי על סיפוקה. סודות רבים לא פוצחו. אבל התקרבתי אל החידה הגדולה. נגעתי בפנטזיה, ניששתי אותה. ובסוף המסע, אין לי עוד תרעומת על המסורת במשפחתנו, שאולי מן הכוזרים בנו. וגם אם זו רק אגדה, הרי זו אגדה יפה ומחממת לב. תודה שהצטרפתם אליי.